שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת צו שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שער חולי ישראל, לרפואת זוהרה בוזגלו ומשפחתה, ולעילוי נשמת רבי שלמה בוזגלו בן זוהרה, יום פטירתו בכ"ד אדר בשנת תשע"ז. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת צו שנת תשפ"ד. השבת היא שבת רגילה, כלומר בדרך כלל פרשת צו זה השבת שחלה לפני פסח בשנה פשוטה, ובשנה מעוברת השבת הזאת היא שבת פרשת פרה. נקרא פסוקים פרשת צו, ולמפטיר נקרא פסוקים בפרשת חוקת, שם עוסקת התורה בדיני פרה אדומה. המשנה במסכת מגילה אומרת המשנה שבשבת הראשונה של חודש אדר אנחנו קוראים פרשת שקלים, בשנייה זכור, בשלישית קוראים פרשת פרה, וברביעית קוראים פרשת החודש. כך אומרת לנו המשנה, בשלישית פרה אדומה, ברביעית החודש הזה לכם ראש חודשים. אומר רש"י, פרה אדומה להזהיר את ישראל להיטהר, שיעשו פסחיהם בטהרה. וברביעית פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים, ששם פרשת הפסח. בפרשת החודש הזה לכם ראש חודשים, שם נמצא פרשת הפסח. כך מביא רש"י במסכת מגילה. המשנה במסכת פרה, בפרק ג' משנה ה', אומרת המשנה, עד היום נעשו 9 פרות אדומות. עד היום עשו בעם ישראל 9 פרות אדומות. הראשונה עשה משה רבינו, השנייה עשה עזרא הסופר, והחל מעזרא הסופר, 5 מעזרא הסופר ואילך, דברי רבי מאיר. חכמים אומרים 7 מעזרא הסופר ואילך. ומי עשאם? שמעון הצדיק, דבר ראשון, מי שעשה אותם הראשון היה משה רבינו, זה הראשון שעשו, משה רבינו היה ראשון, עזרא הסופר היה שני, אחריו שמעון הצדיק ויוחנן כהן גדול, זה בית שני, כל אחד מהם עשה 2 פרות אדומות, יש אליהו עיני בן הקוף, וחנמאל המצרי, וישמעאל בן פאבי, כל אחד מהם עשה פרה אחת. כך מביאה המשנה במסכת פרה. הרמב״ם בפרק ג' הלכה ד', כותב הרמב״ם, 9 פרות אדומות נעשו משנצטוו במצווה זו עד שחרב הבית בשנייה. ראשונה עשה משה רבינו, שנייה עשה עזרא, ו7 מעזרא עד חורבן הבית. והעשירית, כותב הרמב״ם, יעשה המלך המשיח מהרה יתגלה, אמן כן יהי רצון. אלה הדברים שכותב הרמב״ם בהלכות פרה אדומה. היות והשבת היא שבת רגילה, לא שבת שלפני פסח, וקוראים פרשת צו, אז נזכה בעזרת השם להתמקד בנושא אחד שנמצא בפרשת צו, ועל הדרך אולי נוכל לקשר אותו גם לענייני פרה אדומה. פותחת הפרשה, וידבר השם אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. מביא כאן רש"י מחלוקת בין תנא קמא לבין רבי שמעון. אומר רש"י, צו את בני ישראל אין צו אלא לשון זירוז, מיד ולדורות. המילה צו מבטאת 3 חלקים, הכוונה לזרז ומיד ולדורות. אומר השפתי חכמים, מאיפה הראיה? מדכתיב צו את יהושע וחזקהו ואמצהו, זה יש לך עניין של זירוז, ולדורות כתיב בפרשת אמור, צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך מערב עד בוקר תמיד חוקת עולם לדורותיכם, הרי לדורות, מצאנו בשמן זית כתוב צו, מיד דכתיב בפרשת ועלותך, והיה אז כן אהרון אל מול פני המנורה אלה נרותיה כאשר ציווה השם את משה, וזה מיד. אז יש לך 3 חלקים, מיד, לדורות ולזרז. עד כאן דברי רש"י הקדוש בביאור דברי התנא קמא.
רבי שמעון אומר, ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש חיסרון כיס. במקום שיש מה שנאמר כאן, זה לא קשור למיד ולדורות ולזרז. מה שנאמר כאן צו זה לשון זירוז, רק במקום שיש בו חיסרון כיס, שאנשים נדרשים לתת כסף, שם צריך לזרז. אלה הדברים שכותב רבי שמעון בר יוחאי. הרמב"ן, שהוא בא לבאר את דברי המחלוקת שבין תנא קמא לבין רבי שמעון, כותב התנא קמא, שהתורה כותבת צו, היא רוצה לזרז, ולומר שיעשה את זה מיד, וינהג הדבר לדורות. כך הוא כותב. ולכן, אם לא זה, התורה הייתה כותבת, דבר אל בני ישראל, או אמור להם. למה התורה כותבת צו? יש לזה שלושה חלקים, לזרז אותו, העניין של הזירות, דבר אחד, הכוונה שזה יהיה מיד ולדורות. רבי שמעון חולק ואומר לו, המילה צו מופיעה גם בלי זירוז, וגם בלי הנושא, יש זירוז, אבל בלי הנושא של מיד ולדורות. אומר רמב"ן, איפה מצאת? הוא אומר, רק במקום שיש חיסרון כיס, למשל במנורה. כתוב צו, ואתה מופיע שם צו, הכוונה, שם צריכים להביא שמן למנורה. אותו דבר נאמר, בשעה שצריכים לתת נחלה לערי הלוויים, וצריכים להפריש 42 עיר, אומרת התורה, צו את בני ישראל, ונתנו ללוויים, ערים לשבת. אז פירוש הדבר, שם יש חיסרון כיס, לכן נאמר צו. אומר הרמב"ן, רבי שמעון חולק הזה, שאיפה שכתוב צו, הכוונה מיד ולדורות, אלא הכוונה זירות, יש בזה חיסרון כיס. שואל הרמב"ן, איפה כאן נאמר, איפה יש לך כאן חיסרון כיס, שנאמר כאן צו את אהרון, במה יש לך כאן חיסרון כיס? אומר הרמב"ן, אולי הכוונה למנחת חביתין. בהמשך אומר הרמב"ן, בפרק ו', פסוק י' ג', מדבר את התורה שצריך להביא מנחת חביתין. כהן גדול היה מביא כל יום מנחה חביתין, כהן אדיוט היה מביא אותו פעם בחיים, ביום שהוא היה נכנס לעבודה, כך כותב כאן רש"י, אומר רש"י, בפרק ו' פסוק י' ג', זה קורבן אהרון ובניו, אשר יקריבו להשם ביום ימשך אותו, עשירית היפה סולת מנחה תמיד, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. אומר כאן רש"י, זה קורבן אהרון ובניו, אף האדיוטות מקריבים עשירית היפה. מתי? ביום שהם מתחנכים לעבודה. אבל כהן גדול בכל יום, שנאמר מנחת תמיד, והכהן המשיח תרתם מבניו, חוק עולם. אז יש לנו כאן כהן אדיוט, מביא אותו פעם בחיים, ביום שהוא מתחיל לעשות את העבודה, והכהן הגדול מקריב אותו בכל יום. למה? כבר דיברנו על זה בשיעור. בשנה אחת הקדשנו שיעור למנחת חביתין, אבל כהן גדול מביא בכל יום. אומר הרמב"ן, לכן כאן נאמר לזרז את הכהנים, למה? כי יש בזה חיסרון כיס. בא כתב סופר ושואל שאלה, מה חיסרון כיס? מה עולה לך שם סולת? מה חיסרון כיס שיש לך כאן? כך שואל הכתב סופר על דברי הרמב"ן. אומר הכתב סופר בתירוצו, פשוט מאוד, במדבר לא היה הפרשות תרומות ומעשרות, לא הפרישו תרומות ומעשרות במדבר. תרומות ומעשרות היה רק בארץ ישראל. אז הכהנים לא קיבלו תרומות ומעשרות. חוץ מזה, שבמדבר לא גדל שום דבר. לא גדל שמה, אז לא היה אפשרות להשיג סולת. מאיפה יש לך סולת? אין לך סולת, במדבר לא גודל כלום. אז לא גדל שום דבר. כתוב במדרש בשיר השירים, כתוב שלחייך פרדס רימונים, ועל הפסוק שלחייך פרדס רימונים, אומרים חז"ל, שבמדבר, בעקבות בעירה של מרים, היו גדלים דברים. אבל גם מה שהיה גדל שמה במדבר, לא מופיע סולת, בין הדברים שגדלו במדבר. לא רק שלא מופיע סולת, כידוע לכולם שמה שגדל במדבר היו דברים שנעשו בדרך נס, זרעו ומיד גדל. אתה לא יכול להביא להקרבת קורבן סולת של נס ולא שמן של נס, ואתה לא יכול להביא גם גפן של נס. זה לא, אתה לא יכול להביא מניסים. אומר הכתב סופר, אז מה עשו? אומר הכתב סופר, היה הכהן נאלץ לקנות סולת מתגרי אומות העולם. תגרי אומות העולם שהיו עוברים ליד עם ישראל, היה הכהן צריך ללכת ולקנות מהם. אז יש לו חיסרון כיס, כי לא היה במדבר. ככה הכהן מקבל תרומות ומעשרות, אז יש לו סולת שהוא מקבל תרומות ומעשרות, יכול להביא מנחת חביתין. אבל ברגע שאין במדבר, אם אין במדבר סולת, אז מאיפה יש? צריכים לקנות מאומות העולם, אז יש לו חיסרון כיס. היות ויש לו חיסרון כיס, אומר, זאת הסיבה שצריכים לזרז אותם. יש גם בתרגום בשיר השירים באיזשהו מקום שהיו שולחים מהמדבר לארץ ישראל לקנות. היו שולחים מהמדבר לארץ ישראל לקנות סולת כדי שיהיה להם להקריב קורבנות, כי צריך להביא קורבנות, שיש מקום צריך להביא סולת, להביא שמן, אז הוא אומר שלחו שליחים לארץ ישראל, כך אומר התרגום באיזשהו מקום בשיר השירים.
גם זה על הכסף, בארץ ישראל הלכו, אז גם אם זה לא תגרים, כמו שאומר הכתב סופר, הלכו לארץ ישראל לקנות, גם זה עולה כסף. ויות וגם זה עולה כסף, יש כאן חיסרון כיס לכהנים, על פי מה שאומר הרמב״ם במקום. ולכן היו צריכים לזרז את הכהנים, בגלל החיסרון כיס שיש להם. עד כאן הדברים. רוב המפרשים הולכים בקו אחר לגמרי, להסביר מה זה הנושא הזה של חיסרון כיס. במה הכתוב מדבר? זו תורת העולה, היא העולה. העולה כדוע לכולם, הייתה עולה כליל על המזבח. הייתה עולה כליל על המזבח. אם הייתה עולה כליל, אז ממילא לא היה נשאר לכהנים שום דבר. רק האור של הבהמה, זה הדבר היחידי שהיה נשאר לכהן, והכהן ששחט, הוא היה מקבל את האור של הבהמה. ויות והכהנים לא לוקחים הביתה שום דבר, אין להם בשר, זה לא כמו קורבן חטאת, שהכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, זה לא כמו קורבן שלמים, שיש חלק לבעלים וחלק לכהן וחלק לקדוש ברוך הוא, אלא מה? הוא עולה כליל, אז הכהנים אין מזה שום דבר. היות והכהנים אין להם מזה שום דבר, יש חשש שהם יעקבו את הקורבן. למה? כי עדיף להם להביא קורבנות שהם לוקחים משהו הביתה. עדיף לקחת שיש למין, יש להם דיווידנד מזה. אז לכן יש חשש שהם יעקבו להקריב את קורבן העולה, ויקריבו במקום זה קורבנות אחרים. למרות שבמדבר לכאורה, במדבר גם לא היה הפשטת האור. כי כל העניין של הפשטת האור היה רק בזמן שבית המקדש, במדבר לא היה הפשטת האור, הקריבו את זה ככה. לכן צריך לדעת, כך מביאה הגמרא במסכת חגיגה, נתונה הפשט. לכן הכהנים לא לקחו שום דבר הביתה, לכן צריכים לזרז אותם על העניין הזה. אלה הדברים שמבארים גם הכלי יקר, גם השפתי חכמים ועוד מפרשים שהולכים בקו הזה. הרחיים הקדוש זכותו תגן עלינו, מביא כמה וכמה פירושים, למה צריכים לזרז את הכהנים, הוא מביא כל מיני פירושים, והוא דוחה את כולם, הוא אומר שזה לא נראה לו. לכן כותב אור החיים הקדוש שלדעתו, מה שמדובר כאן, שיש חיסרון כיס, זה היות והיה על המזבח, אומרת הגמרא ביומא דף ממהי, אומרת הגמרא, שעל המזבח היה שלוש מערכות של אש, ומערכת אחת של אש, היה רק אש שדלקה כל הזמן. למה? לקיים את הפסוק, זה מה שכתוב, אש תמיד תוקד על המזבח, אז היה שם רק אש. ברגע שהכהנים לא שמים על האש הזה שום דבר, שום דבר לא בוער הזה, לא קורבנות, תם אש תוקד על המזבח. אז זה נראה חיסרון כיס, שמים עצים וכל הזמן מבירים אש כשאין לך שום שימוש בדבר הזה. אז הוא אומר, כאן צריכים לזרז את הכהנים בגלל החיסרון כיס שיש כאן, כך כותב אור החיים הקדוש, זה התירוץ שנראה לו בסייעתא דשמיא. טוב, מצאנו עוד כמה וכמה תירוצים, החזקוני אומר, שייתכן אומר שהכהן יעקב, יכול להיות שהוא ישחט את הקורבן, אבל הוא יעקב את העלאה שלו על המזבח, אם הוא יעקב את העלאה שלו על המזבח, אז הוא יגרום למה? שהקורבן ייפסל. אז זה עושה חיסרון כיס לבעלים, שהבעלים יצטרך להביא קורבן נוסף. בספר אחר ראיתי שהוא אומר, על פי הגמרא בזבחים דף קוף ג', עולה שנשחטה שלא לשמה, אף על פי שלא עלתה לבעלים, אומרים חז"ל, האור שלה הולך לכהן. שחיטה שנשחטה, עולה שנשחטה שלא לשמה, אף על פי שלא עלתה לבעלים, הוא צריך להביא קורבן נוסף, האור שלה, הכהן הפשיט את האור, הוא מקבל את האור. ולכן יש חשש שהבעלים, הוא לא הרוויח את הקורבן, כי הוא עיכב את הקורבן. הכהן ייקח את האור הביתה, אבל הקורבן נשאר, לא הוקרב, אז צריך להביא קורבן נוסף. לכן צריך להזהיר דווקא על העולה, אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. פירוש נוסף ראיתי, ועליו אני רוצה בעזרת השם לבסס, כי שמעתי ממורי ורבי בישיבה, שמעתי על זה איזשהו רעיון מאוד יפה. ידוע לכולם שהעולה עולה כליל, לא נשאר ממנה שום דבר, עולה כליל. להיות בעולה עולה כליל, כמו שאמרנו, אז יש חשש שהכהנים יזלזלו, הם לא לוקחים שום דבר הביתה, אז יזלזלו בעולה הזאת, אומרים, מה, אין לנו שום דיווידנד מזה. כן, ככה כתוב בכל המפרשים, שפתי חכמים, הכלי יקר, כולם הולכים בקו הזה. טוב, ראיתי רעיון נוסף, שהרעיון הנוסף אומר שיכול להיות שאדם בא לבית המקדש, רוצה להקריב קורבן, והכהן רואה אותו מסתפק, אומר, מה אתה מסתפק? אומר, מה עובר לך בראש? אומר, תשמע, לא יודע איזה קורבן להביא. לא יודע, אני רוצה להביא קורבן, אבל לא יודע מה להביא. והכהן ישכנע אותו שיקריב שלמים. למה? אומר, מה יצא לך מהעולה? עולה כליל על המזבח, ככה שלמים, חלק אני מקבל, חלק אתה מקבל, חלק הכהנים, אז הוא ישכנע אותו שלא יקריב קורבן עולה. למרות שידוע לכולם שקורבן עולה, זה קורבן שעולה כליל לקדוש ברוך הוא, זה דבר יותר נעלה. אתה נותן אותו לקדוש ברוך הוא, כל כולו הולך לקדוש ברוך הוא, זה לכאורה מתנה יותר גדולה.
אבל הכהן, היות והוא רוצה, מה שנקרא, לקבל דיבידנדים, הוא רואה בן אדם שמסתפק, הוא בא לבית המקדש, הוא רוצה להביא קורבן, הוא שואל, רואה אותו, מסתפק, אומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני לא יודע, בא לי להביא קורבן, לא יודע מה. הוא אומר, תבקש שלמים. למה שלמים? כי יש לי מה לקחת הביתה. אז לכהן יש אינטרס לשכנע בני אדם להביא שלמים, למה? כי הוא לוקח הביתה, חלק מהעניין. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. טוב, אני רוצה לספר לכם סיפור, הסיפור הוא לא סיפור, אלא מעשה שהיה, חווינו שיעורים ביחד, שלמדנו כשהיינו חתנים בישיבה. היינו חתנים לפני 40 שנה, היינו בישיבה, וכל החתנים היה להם שיעורים, שיעורי הדרכה בענייני הנהגת הבית, איך צריך להתנהג בבית, איך אתה צריך להתנהג עם האישה, שיעורים שלימדו אותנו, תלמידי חכמים מופלגים, לימדו אותנו עניין הנהגת הבית. ואחד השיעורים, ראש הישיבה, אמר רעיון מאוד מאוד יפה. בתוך הדברים שלו, הוא דיבר על כך שאדם ידע שמשהו מדבר בבית, הילדים קולטים. אל תחשוב שהילדים שלך קטנים, לא קולטים, לא שומעים, לא מבינים שום דבר. הוא אומר, מה, הוא אומר, אתה כל ילד בן חמש בחייך, מה, הוא מבין משהו? אז אמרתי, אז לא אמרתי, כן אמרתי. היום, אתה חושב, הילד לא קלט שום דבר. אמר הראש ישיבה, תדע לך, ילד, מהרגע שהוא מתחיל, המוח שלו מתחיל לעבוד, החיישנים שלו קולטים. מה אתה אומר ואיך אתה מתנהג, ומאלה זה עובר לדורות הבאים. מה שאתה עושה זה עובר לדורות הבאים. איפה הוא למד את זה? ממה הוא אמר את זה? הוא אמר את זה כאן בפרשת שבוע, הרעיון שכתוב בחשב סופר. מה כתוב כאן בפרשה? אומרת התורה, צו את אהרון ואת בניו. מה אומר רש"י? אין צו אלא לשון, זריזות, מיד ולדורות. אמר רק חשב סופר, אמר תדע לך, אם אתה רוצה שהדבר ילך לדורות, אם אתה רוצה להעביר דבר לדורות, תדע לך, תעשה דברים בזריזות. למה? כי הילד שלך קולט, אם אתה עושה מיד דברים, או אתה מושך דברים, דבר אחד, אם אתה עושה דבר שאתה עושה אותו מיד, אם אתה עושה אותו בזריזות. אם הילד שלך יראה שאתה עושה את הדבר הזה מיד ובזריזות, זה יעבור לדורות הבאים. אז הוא ביסס את השיעור שלו על דברי החשב סופר. מה הוא רצה להוציא מזה? אמר את זה רעיון מאוד יפה, והוא סיפר סיפור. אני אספר לכם אותו, כי הסיפור יפה. הוא סיפר שהוא עמד בתחנת אוטובוס, תחנת אוטובוס בבני ברק, והוא ראה מאחורי התחנת אוטובוס ילד וילדה שמשחקים באבא אימא. כנראה אח ואחות, האחות הייתה האימא והאח היה האבא, לא יודע מי הגדול יותר מי הקטן, זה לא כל כך נפקמינה. הם פתחו שולחן, שולחן היה מקרטון, ובנו שולחן מקרטון, לקחו קרטון גדול, היה שולחן, הביאו כיסא ממשהו, עץ, בקיצור התיישבו על קופסה של עגבניות, והקופסה של עגבניות בצד השני, והאימא ערכה שולחן, שמה צלחת חד פעמית, ושמה מקל מצד אחד ומקל מהצד השני, זה המזלג וזה הסכין, שמה קצת לכלוך של חול על הצלחת, זה כביכול האורז נגיד, או הפתיטים, ושמה שם עוד חתיכה נייר, כביכול זה הסטייק, אני יודע מה. בקיצור, הכינה ארוחה, ושמה כוס חד פעמים מפלסטיק, והכל היה נפלא. הכל היה מוכן, אז היא צועקת לאח שלה, אבא, האוכל מוכן, תבוא לאכול. ככה היא צועקת לה. ואבא בא ומתיישב ליד השולחן, ואומר, וואה, איזה אוכל טעים. ולא, יפה מאוד, משחק לו. האמא אומרת לו, אתה בחיים לא תהיה אבא. והוא סגרה את התיק עליו לנצח. בחיים לא תהיה אבא. שואל אותה, אבא, למה את אומרת ככה? היא אומרת, כי אבא אף פעם לא בא מיד שקוראים לו. צריך לחכות 5-6 פעמים, ורק אחרי זה באים. אם אתה בא מיד, אתה בחיים לא תהיה אבא. אמר ראש הישיבה, מה ראינו כאן? מה ראינו כאן? שני ילדים משחקים, מה עושים לך? עתק עתק. אתה יודע מה נעשה בבית? בבית האמא קוראת 8 פעמים לאבא שיבוא לאכול. אז או שהוא לא שומע, או שהוא עושה את עצמו שהוא לא שומע, או מה שנקרא הוא חושוב. הוא לא בא מיד. מה שנקרא, כתוב בגמרא, כתוב, אצל בהמה כתוב, כה יראה לו והיא באה. בהמה באה על המקום, הוא מה שנקרא, הוא מכובד. צריכים לקרוא לו הרבה פעמים. אז אומרת הילדה, אתה בחיים לא תהיה אבא. למה? אבא לוקח הרבה זמן, הוא לא בא מיד. אמר ראש ישיבה, ראית? לא יודע אם הקצ'קה לך אלה היו בני 5 או 6, לא יודע בני כמה היו, 5 או 6,
הוא כבר מספר לך בחוץ מה נעשה בבית. אתה יודע מה כתוב? צו את אהרון ואת בניו למור. מה אומר רש"י? לזרז מיד ולדורות. מה שאתה עושה זה עובר הלאה. אם אתה זריז זה עובר הלאה. אם אתה בא מיד, אתה בא מיד, אז אני אומר, יופי, אתה תהיה אבא. למה אתה תהיה אבא? קוראים לך ואתה בא. אם אחרי 5 פעמים, אז מה? אז גם הבת שלך יהיה אותו דבר. הוא גם יבוא אחרי 5 פעמים. זה שהוא בא פעם אחת, כי הוא עדיין לא למד את הטכניקה. אבל הילדה הבינה כבר את הטכניקה, זה היה שאבא לא בא מיד. וכאן הוא הביא את הגמרא, מפורסמת מאוד. הגמרא נמצאת במסכת סוכה, אומרת הגמרא. משמרת בילגה, אומרת הגמרא, לעולם חולקת בדרום. טבעתה קבועה וחלונה סתומה. שואלת הגמרא למה? איזה עונש שעולם חולקת בדרום? הטבעת של השחיטה הסתום והחלון של הסגורה, למה? אומרת הגמרא, משמרת בילגה הייתה לה בת, קראו לה מרים, ומרים הזאת הלכה ונישאת לסטרדיוט אחד ממלכי יוונים, התחתנה עם אחד ממלכי היוונים, והיות והתחתנה עם אחד ממלכי היוונים, כשנכנסו יוונים לאחד, היא נכנסה ביחד איתם, ונכנסה לתוך המזבח, ונתנה ביתה בסנדלה על גבי המזבח. ומה היא אמרה? לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל, ואתה עומד להם בשעת תוכן. נתנה ביתה למזבח, וקרא לוקוס, לוקוס זה זאב, זאב זאב, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל, ואתה עומד להם בשעת תוכן. ככה אמרה הגברת מרים בת בילגה, הייתה הבת של ראש משמרת כהונה. וכששמעו חכמים בדבר, כשחכמים שמעו מה היא עשתה, מה עשו, הענישו את כל המשמרת. לעולם חולקת בדרום, אומרת הגמרא, סגרו לה את החלון של הסכינים, סגרו לה את הטבעת של השחיטה, והיא נאלצה להשתמש בשירותי משמרות כהונה אחרים. יפה מאוד, 24 משמרות כהונה, נאלצו לקחת סכינים ממקום אחר. שואלת הגמרא, מה הסיפור? בגלל שהבת של ראש משמרת כהונה הלכה ונצאת לשדות יוונים, מה זה קרה למשמרת עצמה? לא מספיק העונש שיש לאבא רחמנא ליצלן שבן שלו לא הולך בדרך? אומרת הגמרא, זה יותר ממלחמת גוג ומגוג בתוך ביתו כשיש דבר כזה. ולא רק שהוא לא הולך בדרך. הולך ומה? וממיר את דתו. ולא רק ממיר את דתו, עוד הולך וניסה ליווני אחד. ולא סתם יווני, אחד משרי המלכות. אתה מעניש את המשמרת בגלל זה? לא מספיק הצער שהיה להורים? אומרת הגמרא, שוטה דיינוקה בשוקה, או דאבוה, או דאימי. תינוק אומר בחוץ מה שהוא שומע בבית. כך הוא אמר, עד כאן הדברים. שמה? תינוק אומר בחוץ מה שהוא שמע בבית. על פי מה שכתוב בגמרא, מה הוא שמע בבית? מה הוא שמע בבית? בבית הוא שמע שהמזבח הזה זה זאב זאב, לוקוס לוקוס, זאב זאב, עד מתי אתה מחלם? אמונם של ישראל. זה מה שכתוב כאן. אינם, היא אומרת הגמרא, תירוץ נוסף, זה לא בגלל זה, אלא בגלל מה? בגלל שמשמרת בילגה מאחרת מלבוא. משמרת בילגה אף פעם לא באה בזמן. צריכה להתחיל את המשמרת ביום ראשון בבוקר, אף פעם לא באה בזמן, תמיד איחרה. ויות זה תמיד איחרה, לכן כנסו אותה. כך מביאה הגמרא, שתי דעות. יפה מאוד. שאל ראש הישיבה שאלה נכונה מאוד. תגיד, הוא אומר, האם ייתכן שכהן יוציא מהפה שלו על המזבח, יוציא מהפה שלו שהמזבח הוא זהב? נכון, כתוב בפסוק בנימין, זה ביטרה. נכון, ידוע לכולם שבית המקדש בנחלתו של בנימין. יפה מאוד, הכל בסדר גמור. אבל אם כל זה לחנות את המזבח בשם זאב, איך אפשר לחנות מזבח בשם כזה? זאב זאב. אתה מקבל את הקורבנות, מאיפה אתה מקבל את החלק שלך בקורבנות, מאיפה? מהמזבח. לבוא ולהוציא על המזבח שם כזה ולחנות אותו בשם זאב זאב, איך אפשר להאמין שכהן גדול הוציא כאלה מילים מהפה? לא ייתכן דבר כזה. לא ייתכן, שאל ראש הישיבה. אמר ראש הישיבה, אני אומר לכם שאף כהן לא הוציא מילה כזאת מהפה. אף אחד לא. אז איך יצא כזה משפט החוצה מהבת שלו, שהגמרא אומרת, שוטה דיינוקה בשוק, עוד אבוה דאימי. אמר ראש הישיבה, אני רוצה להגיד לכם, בוא תראו איך נראה כהן גדול שחוזר הביתה אחרי שבוע. כהן גדול, בסך הכל עבד בשנה, שבועיים בשנה. שבועיים בשנה עבד כהן גדול. שבועיים בשנה, היה 24 משמרות כהונה, כמה שבתות יש בשנה? 53 שבתות, יפה מאוד, אם זה לא שנה מעוברת, 53 שבתות, יפה מאוד, עד מה ממוצע? שתיים בשנה, פחות או יותר, יפה מאוד. כהן שגר במאה שערים, כמה זמן לוקח להגיע לבית המקדש? חצי שעה הליכה, הוא בבית המקדש, אז מתי הוא יוצא?
במוצאי שבת, יום ראשון לפנות בוקר, הוא מתחיל את העבודה, מגיע לבוקר. מה עושה כהן שגר במשמרת הזאת, והוא גר בבשרת ציון, מתי הוא מגיע? מתי הוא יוצא לדרך? הוא צריך לנסוע עם חמור. לא יודע כמה זה עם חמור מבשרת ציון, כמה זמן זה? לא יודע. כמה? 5 שעות. אז הוא יוצא בצאת שבת, מושך אמרקס, ויוצא לדרך על החמור, מגיע מתי? מגיע ב-2 לפנות בוקר. ומה עושה אחד שגר בבית שמש? גר בבית שמש. כמה זמן זה בבית שמש? כמה על החמור? זה יותר מיום אחד. הוא לא יוצא במוצאי שבת. מתי הוא יוצא? יום שישי. הוא יוצא כבר ביום חמישי. הוא בא לירושלים ושובד בירושלים, כדי שתחיל את המשמרת, ביום ראשון. ומה עושה כהן שגר בצפת? מה? הוא יוצא ביום ראשון שבוע קודם, רותם, לוקח סוס, רוכב עליו, ומגיע לירושלים. לוקח לו 5 ימים עד שהוא מגיע. יפה מאוד. מה? כן, אני מדבר, הוא מגיע לירושלים. אז עד שהוא מגיע מצפת, לוקח לו 5 ימים. הוא מגיע לירושלים, ישן, ונשאר למשמרת שבוע הבא. נגמר המשמרת, הוא חוזר חזרה לצפת, עד יום חמישי הבא. יפה מאוד. אמר ראש הישיבה, 2 כהנים חוזרים הביתה, מהמשמרת, עבדו שבוע. כהן אחד בא הביתה, כולו עפוף קדושה, כולו בשמחה, הוא, איך אומרים, באורות. חוזר מבית המקדש, עשה עבודה שבוע. קופצים עליו כל הכהנים הקטנים שיש לו בבית. ברוך השם, פוטנציאל, יש לו בבית. 5-6 כהנים, החל מגיל 10 ומטה. כולם קופצים עליו, אבא, היית שבוע בית המקדש, תספר איך היה. תספר, אבא, איך היה. תספר. אז מה אבא אומר? ילדים, איך כתוב בנשמת כל חי? אילו פינו מלא שירה קיים. ולשוננו רינה כהמון גלב, אין אנחנו מספיקים. מה אני אגיד לכם? אני אגיד לכם בית המקדש, בעזרת השם, עוד מעט תגיעו לגיל, תבואו לבית המקדש, תחוו את החוויה הזאת. אני אספר לכם, זה הסיפור שתרגישו. יהודי אחד הביא קורבן חטאת. הוא התוודע על החטאת לפני שהקריבו אותו. הייתם צריכים לראות בן אדם שבכה על העבירה שהוא עשה. הוא כל כך בכה שכל הכהנים במשמרת בכו איתו ביחד. עצרו את העבודה. כולם באו לתת לו טפיחה על השכם, נתנו לו חיבוק. ככה הוא בכה. יפה מאוד. היה כזה שלולית למטה, הלכתי להביא טישו, לנגב את הרצפה, שלא יחליקו הכהנים. הם הולכים לנעליים, הביא אותם, נגבו, יפה מאוד. זה אחד. היה יהודי אחד, בן פורת יוסף, הביא 300 עגלים. 300 עגלים ביום אחד, הגיעו 4 סמי-טריילרים, להובלת בעלי חיים 3 קומות. עגלים, הכל קורבן עולה לקדוש ברוך הוא. בן פורת יוסף. הביאו עגלים אחד אחרי השני, 3 ימים. שחטנו בן פורת יוסף. יום אחד 50, ויום אחד 70, ויום אחד 80. שחטנו בן פורת יוסף, עד שחטנו את ה-300, בן פורת יוסף. למחרת, בא אחד, הביא 200 עגלים. ברוך השם, קורבן עולה. 500 עגלים, הקרבנו קורבן עולה ב4 ימים. מה אני אגיד לכם? אני יכול לתאר לכם מה התרחש בית המקדש, בן פורת יוסף. איזה ריח ניחוח להשם. אותו כהן באותו משמרת, כהן אחר, חוזר הביתה. חוזר הביתה, הילדים מחכים לו, אומר, אבא, איך היה? אתם מוכנים לרדת לי מהראש? אתם מוכנים לרדת לי מהראש? תנו לי דבר ראשון ללכת לעשות מקלחת. דבר ראשון מקלחת, נותן להתקלח. הולך לעשות מקלחת, הילדים מחכים בסבלנות, רואים שאבא, הפתיליה שלו קצרה, יוצא החוצה, כולם בדרכי וברחימו. אבא, איך היה? ילדים, הגיע דואר? כן, מביאים לו דואר, חבילה שלמה של 20 מכתבים, הוא לא היה בבית 10 ימים. הכל תרומות לישיבות. לא הגיע מכתב מילות או משהו? לא, רק תרומות, יפה מאוד. אבא, איך היה? תפר משהו. מה אגיד לכם איך היה? עבדנו כמו חמורים. מה זה איך היה? מה קרה, אבא? מה עבדתם כמו חמורים? מה אני אגיד לך? אחד הביא 300 עגלים לקורבן. אתה יודע מה זה לשחוט 300 עגלים? עד עכשיו יש לי התקפצות. עד עכשיו יש לי התקפצות. אז מה? הוא אומר, מה, באמת? הוא אומר, גמרנו, אחד הביא עוד 200. לא גמרנו, כל היום שוחטים. אומר, אבא, זה יפה, הכל עולה עולה. מה כיפה אומר לו? מה יפה בזה? אמרתי לו, תגיד, בשביל מה הבאת את זה? בשביל מה הבאת את זה? ומה זאת אומרת? עולה לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, בשביל מה? אחד תביא עולה לקדוש ברוך הוא, אחד. הוא אומר, ומה אני אעשה עם ה-299? תן לחסדי נעמי. חסדי נעמי, הרב יוסף כהן, תן לו שישחוט, יעשה חתונה ליתומים, יעשה חלוקה לפסח, קמחא דפסחא, ילך ישחוט, יביא לכולם. מה הבאת פה? מה, הקדוש ברוך הוא אוכל את הכל? בשביל מה הבאת את זה? יפה מאוד.
אחד הביא 200 מטות, תגיד, בשביל מה אתה? אותו דבר? בשביל מה הבאת? חצר עניים? למה אתה לא מביא לעניים? מה עושים הילדים שהם שומעים את זה? מה עושים הילדים? מה? מה הם עושים? הכהן לא אמר לוקוס לוקוס. מה הכהן אמר? חבל על הכסף. חבל על הכסף. בשביל מה להקריב 300 עגלים לקדוש ברוך הוא? מספיק אחד, 299 מה? מתי צריך להביא לך זה, חזה נעמי? אז מה הוא אומר? כשהוא נותן ביתה למזבח, מה הוא אומר? לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? ברגע שהאדם מדבר, הוא אפילו לא יודע מה הוא מדבר. הוא אומר, חבל, היה צריך להביא את זה לעניים. מה הילד קולט? מה הילד קולט? מה? מה? לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? זה מה שהילד קולט. רבותיי, אמר ראש הישיבה, זה מה שכתוב כאן. מה כתוב בפסוק? צו את אהרון ואת בניו למור, אומר רש"י, מיד זירוזו לדורות. אתה רוצה להמחיא לדורות? אם אתה תעשה בזריזות, הילדים יעשו בזריזות. אתה תעשה בחום ובלעד, הילדים יעשו. הם רואים אותך כמה אתה עושה, הם עושה עתה כתבק לאבא שלהם. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אלה פני הדברים, בואו נלמד ברשותכם עוד דבר אחד. אמר ראש הישיבה, הסיבה נוספת כתוב כאן. מה הדבר הנוסף שכתוב כאן? אומר כאן, אומרת הגמרא, משמרת בלגה משתהה מלבוא. מה קשור כאן משמרת בלגה משתהה מלבוא? אמר ראש הישיבה, יש כאן תירוץ נוסף. אתה יודע למה הבת של ראש משמרת כהונה ירדה מן הדרך? כי האבא שלה השתהה לבוא לבית המקדש. וילד קולט את ההתנהגות של האבא. אם האבא קם לבתיקין, אז הילד רואה שהוא קם בשבע, אבא שלו לא בבית. למה אבא שלו לא בבית? כי אבא שלו הלך לבתיקין. אם הילד קם בשש, האבא לא בבית. למה? כי יש שיעור לפני זה. הוא הולך לדף היומי שלפני הוותיקים. הוא חוזר הביתה בשבע, אחרי שהוא כבר למד שעה, והיה תפילה וגמר את זה. אבל אם מגיע תפילת שבת, שהילד הולך עם אבא שלו לבית הכנסת, והתפילה מתחילה בשבע, ואבא מגיע בשבע 25, איפה נמצאים בתפילה? החזן כבר נמצא בקיבה סוס פרו, ורבו פרשה בים, לפני נשמת כל חי, הגיע הסוס. הסוס התעורר, הוא מגיע עכשיו לתפילה, נו, הוא מגיע בקיבה סוס פרו, אז מה אתה רוצה שהילד שלך מתי יבוא? אם אתה הגעת עם הסוסים, אז הוא מגיע באלה ברכב, באלה בסוסים שלו. כל אחד מגיע איפה שהסוס שלו נכנס. מה שאתה עושה, הילד קולט, ואם הילד קולט, הוא עושה אחריך. אומר לנו הפסוק, צו את אהרון ואת בניו, אומר רש"י מיד, זירוז לדורות, מה שאתה עושה, אם אתה מזדרז, ובא לתפילה לפני הזמן, ההמשך הוא ככה. אין לנו היום בית מקדש. מה בית מקדש שלנו? זה בית מקדש מעט. זה מה שיש לנו, בית מקדש מעט. בבית מקדש שיש לנו השאלה, אתה כהן, אתה בא לבית הכנסת, שאלה מתי אתה מגיע? אתה מגיע בזמן? אתה מגיע לפני הזמן? מה אתה מקרין לילדים שלך? מה אתה מקרין לדורות הבאים? אתה רוצה להמחיל? צו את אהרון, מה אומר רש"י? מיד לזירוז לדורות. תוכיח לדורות הבאים עד כמה אתה מזדרז לעבודת השם, שאתה מוכיח להם כמה אתה מזדרז, זה יקרין לדורות הבאים. עד כאן הקטע הזה. בא ספר סוכת דוד ואומר דבר נפלא. על מה מביאים קורבן עולה? אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי במדרש של פרשת השבוע, עולה באה להרהור הלב. מה זה הרהור הלב? הרי אין הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. אז מה אתה מביא? קורבן עולה על הרהור הלב. איזה הרהור הלב? על מה אתה מביא? מה התשובה? התשובה, הרהור הלב של... של מה? של עבודה זרה. הרהור הלב, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה למעשה. מה הדבר היחידי שהקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה? מה הוא? מה? עבודה זרה. למען תפוס את ישראל בליבם. כך אומרת הגמרא. מה זה? זה עבודה זרה. עבודה זרה, מצרפים מחשבה למעשה, זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו. יוצא רבותיי על פי זה, שכאשר יש מחשבת עבודה זרה, עולה בא לחפר, זה הרהור הלב. יפה מאוד. כך כותב, אותו דבר, מביא התרגום יונס בן עוזיאל כאן בפרשה. דא אורייתא דעולתא דאתיא למקפרא על הרהור הליבה. זה העולה שבאה לחפר על הרהור הלב. כך אומר התרגום יונס בן עוזיאל. וממשיך, היא עולתא דמתעבדה בעולתה בתברה דסיני. זה העולה שבאה בהר סיני. מה כתוב שם? עולה תמיד העשויה בהר סיני. עולה תמיד העשויה בהר סיני. מה זה עולה תמיד העשויה בהר סיני? למה הכוונה? כותב הספר עם רי שמי דבר נורא.
אומר הספר אמרי שמאי, למה צריך עולה תמיד העשויה בהר סיני? אומר הספר אמרי שמאי, יש דעה אחת, שעם ישראל ביציאת מצרים, אפילו רגע אחד לא היו עם הקדוש ברוך הוא. מרגע שהם יצאו ממצרים, הראש שלהם היה תפוס בעבודה זרה. יש פסוק שאומר לי, ובתיני, אחותי קלה במה? באחת מעינייך. עין אחת מסתכלת להר סיני, ועין אחת מסתכלת לעבודה זרה. יש פסוק שאומר שמה? מה הפסוק אומר? תדע לך שאפילו רגע אחד לא היו עם הקדוש ברוך הוא. אלא מה? נמצאים בהר סיני והמחשבה שלהם אל מו, המחשבה שלהם אל עבודה זרה. אומר הזה דוד המלך בתהילים, ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו, וליבם לא נכון עמו. פרוס הבא, אומרים נעשה ונשמע, אבל ליבם לא נכון עמו. איפה הלב שלהם נמצא? בעבודה זרה. אם הלב שלהם נמצא בעבודה זרה, הם צריכים כפרה. מה מחפר על עירור עבודה זרה? מה מחפר? עולה. אומר הרב אמרי שמאי, זה מה שכתוב בתרגום. היא עולתה דמיטבדה, באיפה? בעולתה בתברה דסיני. זה הקורבן שהקריבו בהר סיני, שנאמר עולה תמיד, העשויה בהר סיני. אלה הדברים שכתובים כאן בסייעתא דשמיא. טוב, אם ככה למדנו שזה בא לחפר על עבודה זרה. בא הספר שנקרא סוכת דוד, ומסביר על פי זה מה פירוש הדבר שרבי שמעון אומר שצריך זירות במקום שיש חיסרון כיס. אומר הספר סוכת דוד, שבן אדם עשה עבירה בפועל, הוא יודע שהוא עבר עבירה, אז הוא צריך כפרה. הוא עשה עבירה, צריך כפרה. הוא יודע שהוא עשה את העבירה וצריך כפרה עליה, זה בסדר גמור. אבל כשבן אדם רק עבר במחשבה, הוא לא מרגיש שהוא עשה איזה עבירה. הוא אומר, מה בסך הכל? חשבתי, אומר, מה קרה? עברתי משהו. לא עברתי, לא חיללתי שבת, לא עברתי עבירה. אז מה, למה אתם מענישים אותי בכזה עונש? על מה העונש הנורא שהוא מקבל כאן? הוא לא מבין מה נעשה כאן. מה התשובה? מה התשובה? אומר הספר סוכת דוד, הקדוש ברוך הוא יחמיר שעל המחשבה זה לא הולך. כשאתה עושה חטא, בעלים מביאים את הקורבן, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. כאן זה עולה כליל הקדוש ברוך הוא. למה זה עולה כליל הקדוש ברוך הוא? אתה יודע למה? כי רק הקדוש ברוך הוא יודע מה נעשה אצלך בראש, ואין לקדוש ברוך הוא דבר יותר חמור מאשר קורבן כשאדם מביא מחשבה רעה. כמו שכותב לנו הנפש החיים בספרו, שמחשבה רעה בראשו של אדם זה יותר גרוע מה שטיטוס עשה בבית המקדש. כך כותב הנפש החיים. למה? והקדוש ברוך הוא אדם הוא משכן לקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם חושב מחשבות רעות, המחשבות הרעות שלו זה כמו שעשה טיטוס בבית המקדש, ללמד לך כמה חומרת המחשבה, כמה היא נוראה ואיומה. אלה הדברים שכותבים רבותינו. אומר הספר סוכת דוד, בן אדם לא חושב שהמחשבה שלו היא כזאת פועלת פעולה. הוא לא חושב על זה. ויות והוא לא חושב על זה, אז נראה לו, שאיך אומרים, הביא תשלום מחינם. הוא אומר, בצעה הכל חשבתי, על מה אני מביא עולה? לכן זה נראה לו שהעולה הזאת זה חיסרון כיס. איך אומרים, ניצלו אותו, רק חשבתי, ותראה נדרש מלי לשלם כזה מן מחיר. אז על הדבר הנורא הזה, של הקורבן, שאדם מביא, אומר הסוכת דוד, לכן נאמר, בעיקר צריך זירוז על מה? על מקום שיש בו חיסרון כיס. מה חיסרון כיס? כמובן הוא אומר, מה, מחשבה? הרי לא עברתי עבירה. אם לא עברתי עבירה, אז מה נדרש ממני לשלם? אם ככה הדבר, אדם תובע את זה, זה נראה לו שזה סתם חיסרון כיס. סתם שילמתי, שילמתי דבר היום ונורא. הוא אומר, למה שילמתי את זה? זה החלק של חיסרון כיס. עד כאן, אומר לנו הסוכת דוד, שאדם ידע שהמחשבה של האדם, איפה שהאדם נמצא במחשבה שלו, שם הוא נמצא. יש איזה רעיון שאמר אמרי חיים מויז'ניץ, אמר רעיון נפלא. הוא אומר, יש אנשים שהולכים לעשות התבודדות, הולכים ליער, עושים התבודדות. אמר אמרי חיים מויז'ניץ, אני יודע לעשות התבודדות בציבור של 100,000 איש. 100,000 איש אני עושה התבודדות. איך? איפה שהראש של הבן אדם נמצא, שם הוא נמצא. יכול להיות 100,000 איש והוא מתבודד. אמר אמרי חיים מויז'ניץ, אני יודע לעשות גלגולי שלג בתוך הפוך. בתוך הפוך, יש אנשים עושים גלגולי שלג בחרמון. אומר, אני עושה בפוך, אני עושה גלגולי שלג. למה? אתה צריך להיות עם הראש שלך. הוא אומר, יש אנשים, אומר, אני יכול לצום תוך כדי אכילה. אוכל בצם. שמעתם דבר כזה? הכל תלוי בראש. הוא לא דיבר על התענית של הרייבד. הרייבד כותב שיש תענית, שמה? בן אדם חותך את האוכל שלו. הוא נמצא באמצע האוכל, משאיר חצי על הצלחת. משאיר צלחת, אומר, הרייבד זה תענית. תענית. למה? הוא באמצע הרטון לאכול, יש פה שניצל טעים, יש פה סטייק טעים,
הוא חותך חתיכה, אומר לא אוכל יותר. אומר למה? אתה לא רעב? אומר לא, אני רעב, אבל תעצור את עצמך. אומר הרייבד, זה תענית. הייתי פעם באיזו חתונה, ראיתי אחד לקח שלוש צלחות מהבר. שלוש צלחות. סלטים וזה, ושם, ועוד צייבה, ובשר, שמונה סוגים, וקיצור, שם שם הגנצף, וזה לא צלחות כמה שנקרא לפתן. זה צלחות של אולם בן פורת יוסף. ולמה נקרא שמו בר? שאוכלים פה כמו ברבר, בקיצור. הלך מילה שם, מלא אוכל, אני פוגש אותו, ותגיד שלמה, אתה הולך לאכול את כל זה, מה? שזה צריך שואב אבק, אני אומר לו. הכל זה אתה הולך לאכול? אומר, לא, אני לא אוכל את הכל. אומר, אז למה אתה לוקח? אומר, זה בשביל תענית הרייבד. חצי הוא משאיר. אמרתי, לא על זה התכוון הרייבד. אתה יכול לקחת שמונה צלחות, אז יהיה לך רייבד פלוס רמב״ם אם אתה רוצה. וזה לא נחשב. אתה קח צלחת אחת, חצי תשאיר, אומר, באתי עד פה בשביל להשאיר חצי צלחת, בבית אני משאיר חצי צלחת. פה לא. אומר, לא כל יום מתרחש ניסה, לא כל יום יש חתונה, ברוך השם. טוב. בסייעתא דשמיא, אומר האמר חיים מויז'ניץ, אני יכול לצום תוך כדי אכילה. אמר את זה רב שלום שבדרון, איפה שהמוח של הבן אדם נמצא, שם הוא נמצא. אתה רוצה ראיה? אתה מגיע בערב יום כיפור לבית הכנסת, לכל נדרי. הבטן שלך, בן פורת יוסף, קיימת את כל מה שכותב הבן איש חי, כמה סעודות צריך לעשות בערב יום כיפור? כמה? שבע! שבע סעודות, אומר הבן איש חי, בן פורת יוסף. שבע נטילות ידיים. בן פורת, כל אכילה מצווה, וניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, וכי בתשעה, יפה מאוד. כל האוכל בתשיעים, עלה עליו הכתוב, תשיעים עשירים. האוכל, ברוך השם, כל אכילה מצווה, זה יום טוב, ומדליקים נרות, ושמחה וששון אור ליהודים. אתה מגיע לבית כנסת, בטרי אפול. נכון? ברוך השם, עד פה, הרופאים אומרים לשתות הרבה מים, בעזרת השם שלא יחסר לך, והכל מלא, ברוך השם, בסייעתא דשמיא מלא. כשאתה הולך, אתה שומע את הגלים. ברוך השם. אתה שומע אותך הולך, אתה שומע את הגלון שהוא זז, ברוך השם. סייעתא דשמיא, אתה מגיע לבית הכנסת, עומד על עומדך, כל נדרי. אתה כושר כל נדרי, אומר, אתה לא יודע איך החזן, יוצא לו קולות בכלל. אתה בקושי נושם, ברוך השם, הוא כל נדרי. ואחרי חצי שעה, שלושת רבעי שעה, ערבית, ברוך שם כבוד מלכותו. מה קרה, אבל? מה פתאום בקול? מה, אני מלאך. אומר, איזה מלאך? מלאך אין לו כאלה רעשים, כמו שיש לך. הוא אומר, איזה ברוך שם כבוד מלכותו הבית, אתה מלאך אתה? איזה מלאך? הוא אומר, מגיע למחרת אחרי 25 שעות, מגיע תפילת ערבית, 25 שעות של צום, כבר אין רעש, שום דבר. שום דבר, אתה נקי, ברוך השם, שום דבר אין בך, כמו מלאך. אחת הכל יתקל, 25 שעות של צום. מגיע ערבית, שמע ישראל, ברוך שם כבוד מלכותו. איפה המלאך? איפה המלאך? שלום שולט ודרון, מוצאי יום כיפור, שם אתה צריך להגיד, ברוך השם כבוד מלכותו, לעבד בקולי קולות, אז אתה מלא, ערב יום כיפור. אתה מלאך, ברוך השם, מלאך לא הולך ככה עם הגלון. אז מה זה הדבר הזה? אמר רב שולם שבדרון, השאלה איפה הראש שלך? אתה נכנס ל-25 שעות של צום, אתה הולך לאיפה? ל-25 של יום כיפור, הראש שלך שמה? שם אתה מלאך. במוצאי יום כיפור, 25 שעות של צום, לאיפה אתה הולך? לעוגת גבינה. אומר, אם אתה בדרך לעוגת גבינה, תגיד בשקט. פירוש הדבר, השאלה איפה הראש שלך נמצא. אומר הסוכת דוד, רצה הקדוש ברוך הוא להראות לנו כמה חמור הנושא של מחשבה. לכן מה? תדע לך, עולה, בא לחפר על אירוע לב, עולה כליל לקדוש ברוך הוא, כליל. שלא תגיד, אתה מה עשיתי, בצע הכל חשבתי. תראה כמה הקדוש ברוך הוא מחשיב את המחשבה, וכמה הוא אומר המחשבה זה דבר נורא, שתבין כמה מחשבה אדם צריך להיזהר בה ומכניס לה. ראש שלו. בא חידושי ערים, הוא אומר על הבסיס הזה דבר נפלא, להסביר מה רבי שמעון בר יוחאי אומר, לא צריך זירוז, אלא במקום שיש חיסרון כיס. אמר החידושי ערים, יש לנו שבעה שערים בראש, נכון? כך כותב, המהרחו, רב חיים ויטל, השלה הקדוש מביא אותו. מה שבעה שערים? שופטים ושוטרים תיתן לך חוד שעריך. איזה שערים יש לנו? כותב השלה הקדוש בשם המהרחו, שתי עיניים, שתי אוזניים, נחריים ופה, שבעה שערים, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, תסתכל מה אתה רואה, תסתכל מה אתה שומע, תסתכל מה אתה מריח, ותסתכל מה אתה מדבר. אז יש לך שבעה שערים. לכן יש לנו בשל ראש שלושה ראשים בשין אחד, והשין השנייה ביחד שבע. למה שבע? כנגד מה? שבעת השערים שיש לנו בראש, שבעת השערים. אז מה מגן עליך?
התפילין של ראש. מה יש לנו בשל יד? מה יש בשל יד? שבע כריכות. כורכים את היד בשבע כריכות. בשבעת הכריכות שיש לנו מה? מה שבעת הכריכות? אתה כורך שבע פעמים. ברגע שאתה כורך שבע פעמים, אז מה? יש לך הגנה, גם כן שבעה שערים. אומר השל"ה הקדוש, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. השופט הוא הראש. איפה להסתכל ואיפה לא להסתכל. מה לשמוע ומה לא לשמוע. מה לראות ומה לא לראות. מה להריח ומה לא להריח. מה לדבר ומה לא לדבר. זה השופט. אם אתה כן מסתכל איפה שאסור, אם אתה מדבר מה שלא אסור, אז מה? אז לכן יש לך את השוט. מה השוט? הרצועה הזאת שבע כריכות, זה לתת מכות, תעניש את עצמך. מסתכלת מה שאסור, ראית מה שאסור, דיברת מה שאסור, תעניש את עצמך. אומר, על פי זה אמרו, לכן יש שני שינים. שין אחד כנגד שופטים, והשין השנייה כנגד שוטרים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. זה מה שכתוב כאן. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אומר החידושי ערים. הקדוש ברוך הוא התברך שמו לעד, שידע שהשערים שיש לנו בראש הם כאלה חזקים, ושם מקור כל העבירת רואות, הלב רואה, העין רואה והלב חומד, נתן לנו הקדוש ברוך הוא אמצעי הגנה. מה אמצעי הגנה? נתן לנו על העיניים, יש לנו עפעפיים. מה עושה עפעפיים? עפעפיים ברגע שבן אדם רואה מראה אסור, אז הוא הלך ברחוב, הוא לא ראה שום דבר, פתאום מישהו יצא לו מאיזה בניין, מראה אסור, מה אתה עושה? סוגר את העיניים על הרגע, הופך את הראש שלך, ומחכה עד שהמראה הזה יעבור. אז הקדוש ברוך הוא נתן לך אמצעי הגנה על העין. מה? נתן לך עפעפיים. מה נתן הקדוש ברוך הוא הגנה על האוזניים? מה הוא נתן? נתן לך, לא, בהתחלה כתוב בחז"ל העלייה. יש לך פה, החלק הזה, עם זה אתה סותם. זה מדובר לפני שהקדוש ברוך הוא חילק את האצבעות של נוח. לפני שהוא חילק את האצבעות של נוח, היו סוגרים את זה ככה, כי בהתחלה לא היו אצבעות. היה כולם, היה להם יד מחוברת, כמו שופל של טרקטור, עד נוח. אצל נוח כתוב, זה ינחמנו ממעשינו ומצבון ידינו. אומרת הגמרא, כתוב עוד דפי עמוד ב', למה עשה הקדוש ברוך הוא את האצבע משופעת כיתדות? למה הוא עשה אותה? אם אדם שומע דבר לא טוב, מה הוא עושה? מכניס אותו בתוך האוזן, אז זה מתאים לזה. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו הגנה על האוזניים. מה עשה בפה? בפה, אומרת הגמרא במסכת תרחין, נתן הקדוש ברוך הוא שתי הגנות. מה הוא נתן? מה? שפתיים ושיניים, שתי מחסומים, וחוץ מזה הוא עשה את הלשון שוכבת. לשון שוכבת בחיים, לשון לא זזה בתנועה לא רצונית. אין דבר כזה לשון זזה בתנועה לא רצונית. רק אם אדם רוצה לדבר, הלשון זזה. אין דבר כזה, אדם יושב ולומד, אין זה פתאום, בשקט, אם הוא לא קורא, אין דבר כזה, פתאום הלשון יוצאת לטיול. אין דבר כזה. הראש כן יכול לזוז פתאום. אתה נמצא בשיעור, פתאום הראש זז. אתה לא מעודכן. הראש זז, וזהו, הכל בסדר, זה חלק בלתי נפרד. יכול להיות שבאת במטרה שהוא יזוז. אבל יכול להיות שלא, באת, ותוך כדי השיעור, השיעור היה עמוק מאוד, וצללת איתו ביחד. ברוך השם בסייעתא דשמיא, הלשון בחיים לא זזה, בלי הוראה מוקדמת. אין דבר כזה. אם כך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא נתן שני הגנות, וגם לשון שלא זזה, בלי הוראה. אומר, הקדוש ברוך הוא הגן עליך. אומר החידושי הערים, יש דבר אחד שאין לו הגנה. מה אין לו הגנה? המוח. המוח של האדם מכניס מחשבות, מוציא ברגע אחד מיליון מחשבות. נכנס יוצא, נכנס יוצא, נכנס יוצא, נכנס יוצא. כל הזמן. כל הזמן נכנס. אז מה עושים? אומר לנו חידושי הערים, היות ולמוח אין כיסוי, אין הגנה, ונכנס יוצא, נכנס יוצא, אמר רבי שמעון, בעיקר מה צריך זירוז? במקום שיש חיסרון כיס. מה זה חיסרון כיס? אין לו מה שסוגר אותו. לפה יש שני כיסים, יש שפתיים ושיניים, לעיניים עפעפיים, לאוזניים יש לך את זה, במה אתה יכול לדפוק על הראש? נכנס לך מחשבה יוצא, נכנס מחשבה יוצא. תעשו את הבדיקה, כמה ב-18, איפה הייתם? בכמה אתרים ביקרתם בסייעתא דשמיא, וכמה סידורים סידרתם בתפילת העמידה. אומר, אין לזה כיסוי, לכן שם צריך שמירה. בזוהר הקדוש כותב בפרשת השבוע, צו את אהרון ואת בניו לאמור, מה קורה? אם זו תורת העולה, אם עלה לך מחשבה שמשבצת לך את הדעת, היא עולה על מוגדל המזבח כל הלילה, ואש המזבח תוקד בו. תיקח את אש התורה, ובאש התורה שיש לך תיכנס לתורה, והאש תשרוף אותה. האש תשרוף את המחשבות הרעות, זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. אלה הדברים שכותב הספר סוכת דוד, עם התוספת של רבינו בעל החידושי ערים. טוב, רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ללכת לרעיון נפלא, ונלמד אותו עד כמה שידנו משגת בזמן הקצר שיש לנו.
רבי אליהו לופיאן בספרו לב אליהו. בפרשת השבוע שלנו יש לו שאלה קשה מאוד על הדברים שכתובים כאן בתורה. מה השאלה שיש לו? אומרת התורה, צו את אהרון ואת בניו למור. מה זה צו? אומר רש"י, אין צו אלא לשון זירוז. ובעיקר אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, איפה צריך זירוז? במקום שיש חיסרון כיס. מה זה חיסרון כיס? אומר לנו הכלי יקר, כותב השפתי חכמים, אתה יודע מה זה חיסרון כיס? שבן אדם, כהן, לא יעשה את העבודה, לעבד קורבן עולה. למה? כי הוא לא לוקח שום דבר הביתה, אז יהיה חיסרון כיס. שואל הספר לב אליהו, ואני רוצה קצת לשדרג את השאלה שלו. אם היה כתוב אמור אל הכהנים בני אהרון צו, אני מבין. למה? כי במהלך הדורות יבואו כל מיני כהנים, כל מיני פציינטים, ויכול להיות דבר כזה שכהן יעכב עולה כדי לקבל דיבידנד בשלמים. כן, יכול להיות. במהלך הקדנציות של כהנים יכול להיות אחד כזה, כמו שיש לך בלגה, יכול לבוא איזה כהן אחד שיעכב. להגיד לאהרון הכהן ולבניו, שני הבנים שלו, אלעזר ואיתמר, רבותיי, שלא תעכבו קורבן עולה. למה לא תעכבו? כיוון שאין דיבידנדים. להם אתה צריך להזיר? אותם? אותם אתה צריך להזיר, את אהרון ובניו? איך אפשר להבין דבר כזה? כך שואל הרב רבי אליהו לופיאן בספרו לב אליהו. שאלה יפה מאוד. אומר רבי אליהו לופיאן, בוא תראה, בפרשת אחרי מות, שנקרא בעזרת השם לאחר חג הפסח, אומרת התורה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, ולא ימות. אומר רש"י, פרשת אחרי מות. ומה היה, מה היה התלמוד לומר? היה רבי אליעזר בן עזריה מושל משל. משל לחולה שנכנס אצלו רופא ואמר לו, אל תאכל צונן ואל תשקע בתחב. בא אחר ואמר לו, אל תאכל צונן ואל תשקע בתחב, שלא תמות כדרך שמתו פלוני. כך הוא אומר לו. זה האחרון, הזהירו יותר מהראשון. בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבינו, תגיד לו, ולא ימות, כמו שמתו הבנים שלו. שואל רבי אליהו לופיאן, למי אתה מדבר פה? למי אתה מדבר? לאהרון הכהן ששיקל שתי בנים, שלא יבוא בכל עת אל הקודש. למה? שלא ימות כמו שהבנים שלו מתו. את אהרון הכהן אתה צריך להזהיר על הדבר הזה? ככה שואל רבי אליהו לופיאן. אומר רבי אליהו לופיאן, אנחנו נרעשים ונפחדים שהתורה מדברת אל הכהן שלא יבוא בכל עת אל הקודש. אנחנו נרעשים ונפחדים שאומרים לאהרון הכהן שיזדרז, שלא יעכב את העולה, כיוון שאין לו דיבידנדים. אומר רבי אליהו לופיאן, אבל התורה מדברת מגדול ועד קטן. התורה מדברת לאדם הכי פשוט ולאדם הכי גדול אותו דבר. אומרת התורה, אני מדברת לכהן הכי פשוט, ואני מדברת לכהן הכי גדול. למה? כל הגדול מחברו יתרו גדול ממנו. כך אומרת הגמרא. ואין אדם מחוסן מפני היצר הרע. אין אדם שמחוסן ממנו. שלא תגיד אני מוגן. לכן אומרת הגמרא, בראתי יצר הרע, בראתי לו. ואומר הרמב״ם, יכול אדם להיות צדיק כמו משה רבינו, ויכול להיות רשע כמו ירובעם בן נבט. אדם יכול לתפוס את הנקודות, אף אחד לא יגיד לך מה לעשות. אתה יכול להיות צדיק כמו משה רבינו, או רשע כמו ירובעם בן נבט. רבותיי, אומר לנו רבי אליהו לופיאן, שהתורה מזהירה את אהרון הכהן, רוצה התורה להגיד לנו, תדע לך, אני מזהירה את הגדול כקטן, אין לי הבדל בין זה לזה, כולם אותו דבר. למה? שלא תגיד שהאדם הזה מחוסן, אין דבר כזה מחוסן, כולם מסוגלים ליפול בכל סוג עבירה שהוא. אין מחוסן. היחידי שהיה מחוסן, כותב המשך חוכמה, זה מוישה רבינו. מוישה רבינו כתוב, וגם בך יאמינו לעולם, כדי שלא יהיה מצב כזה שמשה רבינו יעבור עבירה, ניתן ממנו כוח הבחירה, כותב המשך חוכמה. כך הוא כותב, אבל אדם אחר, אתה יכול להיות צדיק כמו משה רבינו, ולרדת כמו ירובעם בן נבט. אומר רבי לופיאן, התורה כותבת בפרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה. שואל רבי לופיאן, במי הכתוב מדבר? על מה מדברים שם? מדברים על מלחמת הרשות, מלחמת מצווה, כולם יוצאים. מי יוצא למלחמת הרשות? מגיע משוח מלחמה, מגיע השוטר, מה הוא אומר? מהאיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. פן ימות במלחמה. מה זה הירא ורך הלבב? מה אומרת הגמרא? הירא מעבירות
שבידו. איזה עבירות? אומרת הגמרא, שר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, צריך להביא קורבן, צריך לברך ברכה נוספת. למה? ככה הוא מברך להניח תפילין, מספיק לשיד ושל ראש. ככה אתה צריך לברך עוד ברכה. אתה מה שנקרא, ברכה שאינה צריכה, אתה מברך אותה. על הדבר הזה חוזר מרכי המלחמה. אז מי יצא למלחמה? מי יצא? אחד שאין לו עבירות. אין לו שום עבירה. הירא מעבירות שבידו, אין לו עבירות. אם אין לו עבירות, אז איך יכול להיות דבר כזה שהבן אדם יוצא ורואה בשביה אשת יפה תואר? איך יכול להיות דבר כזה? אומר לנו רב אליהו לופיאן לבלמדתך כתוב שאין אפוטרופוס לעריות. ללמד אותך יכול לצאת אדם שאין לו עבירה, אבל שהוא נמצא בחוץ, אף אחד לא שולט עליו, ואף אחד לא ידע לאיפה זה יגיע. למדך שכולם, אף אחד לא מחוסן מהיצרה. אומרת התורה, צו את אהרון, למה את אהרון? מה, אתה חושד באהרון? אני לא חושד באהרון. אבל תדע לך שאף אחד לא מחוסן. ולכן הקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית במעמד הר סיני, למרות שהם אמרו נעשה ונשמע. למה? אומר רבי אליהו לופיאן, ללמד אותך שגם מי שאומר נעשה ונשמע, עדיין צריך מעשה של הפחדה כדי שלא יעבור עבירה. ושם הוא מביא ירושלמי בפרק א' במסכת שבת. אומר הירושלמי מסכת שבת פרק א', מעשה בזקן אחד, כך אומר, מעשה בחצית זקן, שהיה זקן תלמיד חכם וירא שמיים, ירא תורה מרבים, והגיע כבר לגיל זקנה ושיבה, עברו עליו כל שנותיו, רוב שנותיו עברו לפניו בלי שום עבירה. והיה משנה ממה שאומרת המשנה במסכת אבות. מה אומרת המשנה במסכת אבות בפרק ב', אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אל תאמין בעצמך עד גיל זקנה ושיבה. אל תאמין, עד מתי? עד יום מותך. מה זה יום מותך? אתה נמצא באמבולנס ואתה שומע טרח טרח שני דלתות נסגרות, אז תדע בטוח שיותר אין שום בעיות. אז אל תאמין בעצמך. הוא שינה את הגרסה. מה הוא כתב? אל תאמין בעצמך עד יום זקנותך. לא עד יום זקנותך, אלא עד יום, לא עד יום מותך, אלא עד יום זקנותך. יפה מאוד. הוא שינה, אומר, אני זקן, אין לי כבר יצר הרע, אין לי יותר רע, אז אני מותר להאמין בעצמי, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. מה קרה? שלח הקדוש ברוך הוא מלאך בדמות של אישה יפה, כך כתוב, שלא הייתה יפה כמותה מאמו טוב על קין. כך כתוב, לא הייתה דבר יפה. הוא נכנס לפניו, חס וחלילה החסיד לא עשה שום דבר, אבל דיבר דיבורים שלא מתאימים לחסיד כמותו. דיבורים, דיבר. פתאום הוא תפס את עצמו, אומר, וואי, מה דיברתי, השם ירחם? איך יצא לי מהפה מילים כאלה? ואז מה? באותו רגע שהוא דיבר ואמר מילים כאלה, אז מה? תפס את עצמו. אומר רבי אליהו לופיאן, הוא נהיה כל כך לא הרגיש טוב, אומר שהוא נהיה חולה, הוא עלה בסכנת מוות. כך הוא כותב. ראה הקדוש ברוך הוא שבאמת בסכנת מוות, מרוב העבירה שהוא עבר, מה הוא עשה? אמר למלאך שבא אליו, השד שבא אליו, לא יודע מי בא אליו, אמר לו, בוא, תתגלה לפניו, תגיד לו שאתה לא אישה, הכל בסדר גמור. רק תחפושת. הוריד הכל, אמר לו, הלו, הכל בסדר, רק רציתי להראות לך. שמה שכתוב במשנה, אל תאמין בעצמך, עד יום מותך, זה עד יום מותך ולא עד יום זקנתך. למה? יכול להיות זקן, חסיד, עברו עליו רוב שנותיו, ואתה לא יודע איפה הוא ייפול. עד כאן הדברים שכותב רבי לופיאן. ושם הוא מביא סיפור, שמהסיפור הזה נוכל להיכנס לנושא נפלא. מספר רבי לופיאן מעשה. באדם נכבד מאוד, נכבד מאוד, שהיו לו מעלות רבות מאוד. אבל הייתה לו מחלה אחת. מה המחלה? חמדת ממון. אתם ברוך השם לא מכירים את זה, אבל יש מחלה כזאת. יש מחלה שנקראת חמדת ממון. יש מחלה כזאת. יפה מאוד. עבר כבר שלמה המלך, אוהב כסף, לא יתבע כסף. יפה מאוד. היה לו מחלה כזאת. הבן אדם הזה הלך למות. הלך למות, יפה מאוד. הלך למות, באו כל המשפחה. כל המשפחה מסביב עומדים. יפה מאוד. אני לא היה קמצן. הוא לא היה קמצן, הוא היה נותן, הכל בסדר, אבל הוא אוהב כסף. יש קמצן, זה עוד מחלה. קילית זה מחלה אחרת. היה גם אחד כזה שהלך למות, וקרא לכל הילדים שלו, נכנסו כולם מסביב למיטה, אמר שלמה פה, דוד פה, חזקאל פה, ציון פה, שרה פה, דבורה פה, כולם היו. אומר, אז למה יש אור בסלון? אם כולם פה, אז זה קמצן, זה אני לא מדבר, זה מחלה אחרת. אני מדבר על מחלה מסוג אחר. אוהב כסף, כל הזמן, הוא פה, לא שהוא קמצן, הוא נותן, אבל לא אוהב כסף. הלך למות, באו כל המשפחה. הגיעו למשפחה לפניו, הוא התחיל למלמל. מלמל מילים.
שראו אותו מלמל מילים, אומר אחד הבנים, בוא נשמע מה הוא מדבר, אולי הוא מספר את המספר בשוויץ של הכספת, ועושים אוזן, מתכופפים, ואז הוא אומר, ילדים, תאמינו לי, אם אחד עכשיו מגיש לי שטר של 200 שקל, אני מרגיש שאני הולך למות עוד רבע שעה. אם מישהו מגיש לי שטר של 200 שקל, מה אני עושה? מגיש את היד, לוקח, שם בכיס. תגיד, אתה מטומטם? עוד רבע שעה אתה לא פה, בשביל מה אתה מגיש, שמה אתה לוקח? אומר, זה חמדת הממון. רציתי שתדעו מה זה בן אדם שחומד ממון, חצי שעה לפני המוות, הוא יגיש את היד שלו, לקח את ה-200 שקל. כך כותב רבי אליהו לופיאן, אומר, ולא לקח הרבה זמן, כך הוא כותב. לא היה אלא שעה קלה, ויצא נשמתו. רבע שעה, כך הוא כותב, יצא נשמתו. רבע שעה לפני שהוא מת, מה הוא חושב? עוד 200 שקל. מה יש לך מזה? ולכן, אלה הדברים שכתוב ברבי אליהו לופיאן. אומר לנו רבי אליהו לופיאן, תדע לך, שהתורה כותבת לך צו את אהרון, צריך זירות. מה? שיש סכנה שהוא לא יקריב קורבן העולם. מי? אהרון הכהן? כן, אהרון הכהן. למה אהרון הכהן? שגדול וקטן שווים, שלא תגיד, הוא גדול, הוא מחוסן, הוא קטן, אין לו את הבעיה. גדול וקטן שווים בדבר הזה, אומר רבי אליהו לופיאן. לכן שמו את שניהם ביחד על משקל אחד, אלה הדברים שכותב הספר רבי אליהו לופיאן. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד, לקראת סגירת העניין. הכלי יקר בפרשת השבוע מביא מייסה נוירו, כדי להסביר את העניין הזה, מה מונח כאן. והעניין של זירות במקום שיש חיסרון כיס. כותב הכלי יקר, פעם אחת, ירושלמי, תרומות פרק ח', פעם אחת הלך רבי יוחנן ברחוב, ועבר חוויה של שוד מזוין. שוד מזוין, אתם יודעים מה זה שוד מזוין? בא שודד, ועומד עם אקדח, עם חרב, אז לא היה אקדחים, היה חרבות, אומר, תביא הכסף, אם לא אני הורג אותך. לא פחות ולא יותר, לוקח. מה עשה רבי יוחנן? נתן לו את הכסף. נתן לו את הכסף. הולך בחזרה לישיבה. הוא מגיע לישיבה. מי החברותה שלו? מי החברותה שלו? ריש לקיש, החברותה שלו. רבי שמעון בן לקיש. במקרה הוא גם היה גיסו. היה גיסו. לפני שהוא נהיה גיסו, מה הוא היה? שודד. מה מספר את הגמרא במציע פי דלת? אומר את הגמרא, רבי יוחנן הגיע לירדן וראה אחד שקופץ. טיק טק, ירדן. אחד, שתיים, יפה מאוד. תסתכל רבותיי, אתם יכולים לקפוץ ככה, מגדה אחת של ירדן לגדה השנייה, בלי מות, יש כאלה באים עם מות, יש ככה גדול, לא! תפס הרץ רץ רץ, טק, לצד השני. זה איך אומרים, זה אטלט, יש לו כוחות. זה יפה מאוד, ראה אותו רבי יוחנן אמר, הלו, ריש לקיש, חילך לאורייתא, כזה כוח, תכניס בתורה, בן פורת יוסף. נו, העבריין, אומר לך, שודד, אומר לרבי יוחנן, ויופייך, לנשים. היופי שלך מבוזבז, הוא אומר. היום אני נמצא אצל גבר, הגמרא אומרת מסכת ברוכס, אומרת כמה, שהיופי שלו היה משפירי דירושלים, אומרת הגמרא. היה מהיופי של ירושלים, כך אומרת הגמרא. יפה מאוד. אמר לו, היופי שלך לנשים. אומר, מה, אתה מתעניין ביופי? אומר, כן, מאוד. אמר לו, אם ככה, אומר, יש לי אחות שפירה מינוי, יותר יפה ממני. אם אתה חוזר בתשובה, אתה זורק את העבודה הזאת של השודדים, אתן לך את אחותי. הוא אומר, קביל עליי, קבל על עצמי. רבותיי, אני לא בטוח שאם הייתם מביא לאחותי כזה פציינט, היא הייתה מסכימה. אני לא בטוח. רבי יוחנן היה בטוח ב-100%, לא 50%. חכה, אני אדבר איתה. לא! אני מדבר עם אחותי, אני אומר לעצמי, מצאתי לך בחור, חבל על הזמן. מאיפה הוא? מפונביץ'? הוא אומר, לא. פורת יוסף אומר לו, מאיפה הוא? מרמת עמידר. ומה הוא עושה? אני אספר לך בהמשך. הוא גמר כבר שעץ? אומר לו, לא, הוא גמר דברים אחרים. ואין לרבי יוחנן ספק, אין לו ספק, הוא לא אומר אולי, בטוח. אני מגיע לאחותי, אני אומר, תשמעי, יש לי אחד, שאם את תתחתני איתו חוזר בתשובה, אומר, תביא אותו. איפה שהוא נמצא, אני מקבלת אותו. שמעתם דבר כזה? והתחתן איתה. התחתן איתה ריש לקיש, ונהיה גיסו של רבי יוחנן, והפך להיות החברותה שלו. הגמרא שם מספרת סיפור שקרה על פגיון וחרב, לא משנה, בקיצור, ענה לו איזו תשובה, ורבי יוחנן הקפיד עליו, וריש לקיש נפטר. ריש לקיש נפטר, ורבי יוחנן איבד את שפיות דעתו.
איבד שפיות דעתו. איך עד בר לקישה? איפה אתה ריש לקיש? איפה אתה? הביאו לו תלמידי חכמים אחרים, הוא לא קיבל עד שהתפללו עליו שילך מן העולם. כל פעם שהוא חדר להתקרתו, חדר בחזרה נפל, חדר הקרתו, התפללו עליו עד שמת. כך אומרת הגמרא. רבותיי, רבי יוחנן הזה הלך ברחוב, עבר שוד מזוין. הוא מגיע לישיבה, מי החברותה שלו? ריש לקיש. אומרת הגמרא, ניגש אליו רבי שמעון בן לקיש ושאל אותו שאלות בהלכה, ולא השיב לו. שאל אותו ריש לקיש את רבי יוחנן שאלה והוא לא ענה לו. חזר ושאל, ושוב פעם לא ענה לו. שאל אותו ריש לקיש, ומה יומי יומיים? מה קרה שאתה לא עונה לי? אמר לו, ענה לו רבי יוחנן, תדע לך, עברתי שוד מזוין. עברתי שוד מזוין. לקחו לי את כל הכסף. ולכן מה? ולכן מה? לכן אתה לא יכול לענות שענות בהלכה? רבותיי, אני קורא את זה ולא מבין. לא מבין. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. רבי יוחנן הזה מספר, מספר המדרש בשתי מקומות. מופיע בשמות רבה פרשה ממזיין ובויקרא רבה בפרשה למד. אומר המדרש. יום אחד הלך רבי יוחנן ברחד עם רבי חייא בר אבא. איפה הם הלכו? הלכו מטבריה לציפורי. הולכים בדרגל. הוא אומר לו, עדיין חקלא דידי אבוי, השדה הזאת הייתה שלי, ומכרתי אותה כדי ללמוד תורה. עדיין קרמה, הכרם הזאת דידי אבוי, שלי ומכרתי אותה כדי ללמוד תורה. עדיין זיתה, הבית הזה, הכרם הזה של הזיתים, המתה הזיתים דידי אבוי, ומכרתיה כדי ללמוד תורה. הכל מכרתי. אומר המדרש, התחיל רבי יחיא לבכות. שאל אותו רבי יוחנן, למה אתה בוכה? מה קרה? למה אתה בוכה? מה, אתה יודע למה אני בוכה? דלא שפקת, לא השארת לעצמך שום דבר לימי זקנותך. מכרת הכל. לא נשאר לך כלום. לא השארת כוח לקשיש, הכוח למקשיש, תשאיר משהו, תוכנית קפת, הרכבת, מקיפה, רקפת, מקפת, משהו. תביא, שום דבר לא. מה תעשה כשתהיה זקן? שאל אותו רבי יוחנן, אני לא מבין אותך. אתה יודע איזו עסקה טובה עשיתי? מכרתי דבר שנברא בשבעה ימים, שנאמר, כתוב שישה ימים, כששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. מכרתי את כל הארץ בשישה ימים, וקניתי דבר שניתן ל-40 יום. מה? התורה הקדושה, שנאמר, ואיש שם עם השם 40 יום, 40 לילה. כלום לא עשיתי עסקה טובה. מה אומרת הגמרא? וכשמת רבי יוחנן דרשו עליו את הפסוק, מה? אם ייתן איש את כל און ביתו באהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, בוז יבוזו לו, איי איי איי, איזה אהבה יעל רבי יוחנן בתורה. מחר שדות, מחר קרמים, מחר מטעים, הכל מחר בשביל ללמוד תורה. ביודעין הוא מחר. לא צריך את השדות, אין נדלן, מחר הכל, לא צריך כלום בשביל תורה. עבר שוד מזוין, איבד את הדעת שלו. איבד את הדעת שלו, לא יכול לענות. התפלאתי מאוד על הדבר הזה. אומרת הגמרא ברכות דפי, רבי יוחנן קבר 10 ילדים. 10 ילדים קבר רבי יוחנן. רבי יוחנן, הילד האחרון שלו, נפל לתוך יורה. התבשל בתוכו, התבשל מים רותחים, וכל הבשר נשר, לא נשאר כלום. מה נשאר? רק עצמות. הוא לקח עצם קטנה של הילד שלו, ארז אותה, והיה הולך לנחם אבלים. דין גרומו, דעשיר אביר, בבקשה, הנה תראה, זה העצם של הילד העשירי שלי. כך הוא היה מנחם אנשים, אומר, אל תדאג. אתה רואה? הנה זה העצם. שרדתי, בבקשה, תהיה חזק. כוח של אבא ללכת לנחם. הורים שקולים, שיבדו ילדים, השם ירחם. רבי יוחנן, מתו לו 10 ילדים, הולך לנחם עם עצם. רבי יוחנן מוכר את כל השדות ביודעין, מה הוא עושה? הכל בסדר גמור. עשיתי עסקת חיים. מכרתי דבר של 6 ימים, קניתי דבר של 40. יפה מאוד. מתי רבי יוחנן נשבר? מתי? שהלך לו החברותה. שהחברותה שלו הלכה, שם הוא נשבר. פעם נוספת שהוא ירד מהצלילות של הדעת שלו, עבר שוד מזוין. מהגיע אליו עבריין, אומר, תביא הכסף. איבד את הדעת שלו. איבד את הדעת שלו. שואל אותו ריש לקיש, רבי, מה עובר עליך? מה, אתה לא יכול לענות תשובות? אתה האיש שבתחבורה, אתה האיש שבחבורה. מה, אתה לא יכול לענות תשובות? איבדת 10 ילדים, אתה הולך לנחם אנשים. מכרת את כל הרכוש שלך ביודעין, אתה הכל בסדר גמור. שוד מזוין.
זה מה שהוציא אותך מהדעת? כך שואל אותו ריש לקיש. אתם יודעים מה התשובה שהוא אמר? אמר רבי יוחנן לריש לקיש, הכל תלוי בלב. הכל תלוי בלב. כל האדם תלוי בלב. והלב, אתה יודע במה תלוי? בכיס. שמעתם? תשובה של רבי יוחנן. כל האיברים תלויים בלב, והלב תלוי בכיס. וכיוון שהכסף שלי נשדד ממני, אני לא מסוגל להתרכז בסוגיה, לכן אני לא יכול להשיב לך על השאלה. שמעתם, רבי יוחנן? עד כאן הדברים. אני רוצה לשאול שאלה. למה אני צריך להגיד לו את זה? אני סתם עד לכל רוצה להרגיע אתכם. למה להרגיע אתכם? כי ריש לקיש שאל אותו, מי זה? איפה גנבו לך? איפה היה שוד מזוין? אני אומר לו פה, אומר, בוא איתי. בוא איתי. ריש לקיש הלך ביחד עם רבי יוחנן, אמר לו, איפה זה? הוא אומר, פה היה השוד. הוא הלך למאורה של השודדים, הוא ידע מי שולט על הרחוב הזה, הוא ניגש ובא ביחד עם רבי יוחנן, כך אומר, הוא שלמי. הגיע לשודדים, ישרו את ריש לקיש, אמרו לו, אנחנו נחזיר חצי מהכסף, אל תדע. אומר, אל תדע, לא חצי, את הכל, ואם אתם לא תחזירו, אני אכנס פנימה, אני אקח. הכל להחזיר, אומר ריש לקיש. נו, אף אחד לא רצה להתחיל איתו, החזירו כל הכסף. אז בבקשה, לא לדאוג, הכסף חזר לרבי יוחנן, הכל בסדר גמור. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. שאלה פשוטה מאוד. למה רבי יוחנן היה צריך לומר את המשפט הזה? שמה? מה המשפט הזה אומר? הכל תלוי בלב והלב תלוי בכיס. זה נשמע לא טוב. למה נשמע לא טוב? זה נשמע שהוא חמדן ממון. חמדן ממון. למה? הכל תלוי בלב והלב תלוי בכיס. מה, ככה זה לך? הכל תלוי בכיס? מה, זה באמת הכל תלוי בכיס? מה, למה תגיד לו את זה? א' כל אתה לא צריך להגיד את הכל. למה אני לא עונה לך? לא מרוקד. למה לא מרוקד? לא ישנתי בצהריים. מה צריך להגיד לך? למה? לא מרוקד. למה אתה צריך להשמיע את המילים האלה? עברתי שוד מזוין, ואכן אני לא מרוקד. למה? כי הכל תלוי בלב, הלב תלוי בכיס. מה אתה עושה? אתה מוכיח שמה? שאתה קשור לחמדת הממון. למה צריך להגיד דבר כזה? כך שואל הספר דורש טוב, שאלה יפה מאוד. מה התשובה? התשובה שלו יפה. דבר ראשון, רבי יוחנן לא רצה לשקר. לא רצה לשקר, אמר, זה האמת. זה האמת. מה האמת? שאדם שאין לו כסף בממונו, אין לו פת בסלו, לא מסוגל להתרכז. ובעיקר שמה? בעיקר שלקחו לו את הכסף. הכסף כבר היה שלו. בשלמה אם הכסף עוד לא בא, אז הוא היה במצב מסוים. כאן היה הכסף כבר היה אצלו. ומה קרה? באו שודדים ולקחו לו את זה. אז עבר מצב שמה? הרבה יותר גרוע, שלקחו לו את הכסף. אם לקחו לו את הכסף, לכן מה? זאת הסיבה שרבי יוחנן מה? שרבי יוחנן אמר, אני לא מסוגל להתרכז, רצה לומר לו את האמת. בא כלי יקר ומביא את הסיפור הזה למען מטרה אחת. מה המטרה? אומר הספר, כלי יקר, דבר נפלא. כתוב בפסוק על הכהנים, בשבטי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו. למה? אתה רוצה לדעת מי מלמד תורה? שבטי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו. מה אתה הולך? אתה הולך מה? כהנים היו מלמדים תורה. תומך ואורך לאיש חסידך. הכהנים היו מלמדים תורה לעם ישראל. באה התורה ואומרת, צו את אהרון, מה? שלא יהיה חיסרון כיס. למה שלא יהיה חיסרון כיס? אומר הכלי יקר, כי אם יהיה חיסרון כיס לכהנים, הם לא יוכלו מה? הם לא יוכלו ללמד תורה. כי אם לא יהיה להם כיס, יהיה להם חיסרון כיס לכהנים, הם לא יקיימו את המצווה של מה? כי שבטי כהן ישמרו דעת ותורה, יבקשו מפיהו. אם אתה רוצה שעם ישראל יהיה להם כהנים שלמדו תורה, תדאג שלא יהיה להם חיסרון כיס. ולכן באה התורה כאן ואומרת לנו, תדאג שלא יהיה חיסרון כיס בעולה, כי אם לכהנים לא יהיה מה לאכול, כל האוכל שלהם בא ממה? מתרומות עם ישראל. אומרת התורה, בעיקר צריך זהירות במקום שיש חיסרון כיס, לא מצד הכהנים שלא יעשו את העבודה, אלא מצד עם ישראל, שאם לא יהיה לכהנים מספיק פרנסה, הם לא יכלו להורות תורה לעם ישראל, כמו שמצינו שרבי יוחנן, רבי יוחנן לא יכל ללמד תורה, כי לא היה לו מנוחת הנפש. עד כאן הדברים שכתוב בדברי רבותינו. אני רוצה ללכת לכיוון נוסף, והכיוון הנוסף הזה זה דברי הזוהר שמופיע בתחילת הפרשה. כותב הזוהר, צו את אהרון, אין צו אלא לשון עבודה זרה. לשון עבודה זרה, כך כותב הזוהר הקדוש. אין צו אלא לשון עבודה זרה. מה, איפה אתה מוצא את זה? מביא הזוהר הקדוש, דבר נפלא. כתוב בתורה, כך לומדת גם הגמרא, במסכת סנהדרין. אומרת התורה,
בשעה שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, אומרת התורה, ויצב השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. אומרת הגמרא בסנהדרין, ויצב זהו עבודת כוכבים. שנאמר צב, ציווה את אהרון הכהן על עבודת כוכבים, כך אומר הזוהר. הזוהר נמצא כאן בפרשת השבוע, ואותו זוהר נמצא גם בפרשת קודי. צב את אהרון ואת בניו לאמור, רמת על עבודת כוכבים. מה יש כאן עבודת כוכבים? מה יש לצוות על עבודת כוכבים? מה כתוב כאן? זו שאלה שהרבה מפרשים מנסים להבין למה מתכוון כאן הזוהר הקדוש. טוב, רבותיי, בואו נראה כאן דבר נפלא בסייעתא דשמיא, והמקור של הדברים שאני אומר לכם עכשיו, זה דברים שכותב רבי חזקאל לוינשטיין במערכת המידות שלו, בספר המידות, עמוד 79. אני מקריא את הרעיון שלו, דבר נפלא, לדבר על חמדת הממון, וממנו נלך לרעיון נפלא. אומר רבי שמעון בר יוחאי, איפה צריך זירות? במקום שיש, חיסרון כיס. רבותיי, בא רבי ישראל רבי חזקאל לוינשטיין, ואומר דבר נפלא. הרצח הראשון בבריאה, איפה היה? קין רצח את הבל. למה הוא רצח אותו? מה קרה? כי קורבנו של הבל התקבל, וקורבנו של קין לא התקבל. יפה מאוד. מה הביא קין לקורבנו? מה קין הביא? מפרי האדמה. מה כותב שם רש"י? מן הירות שבאדמה. כך כותב רש"י. הזוהר אומר, מה הוא הביא? פשטן. זה הירות שבאדמה. רבותיי, למה אתה להביא ירות שבאדמה? למה? כל הפירות שלך, כל העצים שלך, למה מן הירות שבאדמה? אין לך, אני מבין, אבל יש לך. למה לתת מן הירות שבאדמה? אתה לא יכול להביא תמר מג'ול? אתה לא יכול להביא רימונים? אתה לא יכול להביא ענבים? אתה לא יכול להביא מנגו, פפאיה? מה אתה צריך להביא מן הירות שבאדמה? אומר רבי אלה לופיאן, אתה יודע מה כתוב כאן? קין היה לו חמדת הממון. מה ששלו הוא לא נותן. חמדת הממון, נתת לי, זה שלי. חילקנו את העולם לשניים, הבל לקח בהמות, קין לקח אדמה, אומר זה שלי, לא רוצה לתת. אז מה הוא נותן? מן הירות שבאדמה. הדבר הכי דפוק שהיה לו, את זה הוא נתן. על זה מה בא בסוף? מהדבר הזה מה הגיע בסוף? בסוף הגיע רצח. רצח הגיע, לא פחות ולא יותר. הגיע רצח! קין רוצח את הבל, למה? כי קורבנו של הבל התקבל. למה קורבנו של הבל התקבל? למה? כי הביא מבחורות צונו. שואל רבי לופיאן, קין היה יותר חזק מהבל. למה? הוא ראשון שעלה על הרעיון הזה להביא קורבן. קין היה נביא, הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים. דיבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים, ויאמר השם אל קין. הוא מדבר איתו. אתה נביא. אתה מביא כל מתנה לא למישהו, לקדוש ברוך הוא מתנה. למה אתה מביא זבל? למה? מה התשובה? חמדת הממון. השדות שלי, לא צריך לתת מתנה. מה צריך לתת? לא צריך לתת מתנה. מספיק שאני נותן פשטן. איך אומרים? העיקר התשומת לב. נכון, יש כזה. תשומת לב, לא צריך להביא מתנה גדולה. תשומת לב זה העיקר. הבאתי תשומת לב, הבאתי פשטן, להראות שאני מחבב. יפה מאוד. למה אתה לא תן מתנה גדולה? אומר רבי לופיאן, למדת שמה? שחמדת הממון מביאה למה? לרצח. הרצח הראשון בבריאה היה על מה? על חמדת הממון, זה הדבר הנורא. זה רבי לופיאן. רבותיי, אני רוצה ללכת לדבר נוסף. הספר המאור שבתורה. מה קורה לבן אדם שהתגייר? התגייר. לא יודעים מה זה התגייר. בן פורת יוסף. היה כומר לעבודה זרה, והתגייר, לא פחות ולא יותר. הוא בא, עזב את הכל, כמו יתרו. עזב את הכל ומה? ובא לזה, בית הדין, וקבל לעצמו עוד מצוות, למד את כל ההלכות, הוא בקיא בהכל, וטובל במקווה, ומקבל לעצמו. עזב את כבודו של עולם. הבן אדם היה במעמד בכיר בכנסייה. עזב הכל, אומר, גמרנו, אני עכשיו הולך להתגייר. הוא מגיע לירושלים, עובר כאן מבחנים, התברר שהבחור פרפקט, יודע כל ההלכות, הלכות שבת, יודע הכל בכל מכל, לא מזויף. גר אמיתי, גר צדק, הולך למקווה של איך קוראים את זה? של הבדת, וטובל שם לגירות, יוצא החוצה, מלאים אותו, הכל בסדר גמור. קוראים לו עכשיו אברהם בן אברהם. יפה מאוד.
ברוך השם, הקים משפחה לתפארת, מצא מישהי שתתחתן איתו, גם היא גיורת, ברוך השם, שני אנשים, גר, גיור, גר וגיורת, והכל בסדר גמור, ברוך השם, אין והגפן ואין והגפן. דובר נויום מסקבל, יפה מאוד. מקיים מצוות, מניח תפילין של רשי ושל רבנו תם, ובמנחה שימוש רבי, גם כן ברוך השם. שלוש סוגי תפילין הוא מגיע, ברוך השם, ולובש כל הציציות שישנם, כל האופציות. מה שאתה רוצה, ברוך השם, עושה מצוות, ומתחיל מהתפילה חצי שעה קודם ונשאר שעתיים אחר כך. בקיצור, דבוק בקדוש ברוך הוא ברמך ושסה. דבוק, מה זה דבוק? החסיד אמיתי של הקדוש ברוך הוא. גר צדק מהתלמידים של אברום אבינו. מה קורה? יום אחד מודיעים לו שאבא שלו, אבא שלו הגוי, הסתלק לבית עולמו. אבא שלו מת. ואבא שלו השאיר בצבא לכל אחד מהילדים $5 מיליון. יש בסך הכל שתי ילדים. ואבא השאיר $10 מיליון. וכתוב שאבא שלו הוריש לרב אברום בן אברום $5 מיליון, ולאיוון בן סטיבן $5 מיליון. יפה מאוד. ההלכה שבן גר יורש את אביו? יורש את אביו? לא, למה לא? כיוון שגר שהתגייר כתינוק שנולד, אז זה לא אבא שלו. לא אבא שלו, לא יורש. מה באו חכמים ואמרו? שכן יורש. למה? שאם לא תיתן לו $5 מיליון, הוא יוריד את אברהם בן אברהם ויחליט לחזור בחזרה להיות איוון בן סטפן. לא הבנתי, הוא עזב הכל, לובש כובע עגול, חליפה ארוכה, שלוש סוגי תפילין, רבה שיר, רבנו תם, שימוש הרבה. איפה ילך? מה ילך? אומרת הגמרא, קיבל על עצמו 10 שנים בגיור, $5 מיליון. אתה יודע מה עושה? משאיר לך את הכובע, אומר, אני אחזור אי פעם בעזרת השם. איך אומרים, מה זה בחנות, תכף אשוב. כן? חכמים ידעו שגם האדם הגדול שעשה תשובה והתגייר, אם אתה משאיר לו שם ירושה של $5 מיליון, הוא אומר שלום שלום להכל. אז חמדת הממון זה לא רק רצח. אתה יודע מה זה חמדת הממון? חמדת הממון זה גם זה גם אבוי דזורי. אדם חוזר בחזרה לעבוד עבודה זרה, בשביל מה? כדי להרוויח את $5 מיליון, עוזב בחזרה וחוזר אחורנית. עד כאן הדברים. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נראה דבר נפלא ביותר. בספר החיים, לאחי המהר"ל, הוא מביא פסוק בחבקוק. אומר חבקוק הנביא, בזעם תצעד ארץ. מה זה זעם תצעד ארץ? כותב אחי המהר"ל, אלו ג' עבירות שעליהם העולם עובר. מה הם? זנות, עבודה זרה, ממון. זעם, ראשי תיבות, זנות, עבודה זרה, ממון. כותב את זה אחידה דבש לפי. אמרו קדמונים, שיטה אלפי שנין אבי אלמה. העולם קיים 6,000 שנה. 2,000 ראשונים, מה היה היצר שעבד אז? זנות. מה יש לך? כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. זה היה דבר אחד. 2,000 שנים נוספים, מרגע שאברהם אבינו הגיע לעולם, מה היה העולם? עבודה זרה. אברהם אבינו, שבר צלמים, עבודה זרה. 2,000 שנים האחרונים, מ-4,000 עד 6,000, מה עבודה זרה שיש? ממון, כסף. זה עבודה זרה שיש. כך כותב אחידו, וזהו שנאמר, זה מה שכתוב, בזעם תצעד ארץ, זעם, ראשי תיבות, זנות, עריות, ממון. כך כותב גם אחידה. בא השפע חיים. לאדמו"ר מקלויזנבורג, בדרשה יום א' דחג הסליחות, נתן דרשה לפני תחילת הסליחות, ביום הראשון, וכתב, רבותיי, בזעם תצעד ארץ. 2,000 שנה האחרונים זה שאלה של ממון. תדעו לכם, שזה יצר הרע הכי חזק שישנו ב-2,000 שנים האחרונות. רדיפה אחר כסף. וכולנו יודעים שהעולם הזה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן בעולם הזה כסף, ברמות שאף אחד לא מכיר. אתה לוקח רשימות של אנשים, 200 מיליארד, 300 מיליארד, 400 מיליארד, אני אפילו לא יודע לקרוא שם את המספרים, מרוב זה, זה המספר 1 וזה מספר 2, אין שם מספרים, כולם. הכסף שיש בעולם היום זה דבר שאי אפשר להבין אותו, ככל זה נעשה. אומר האדמו"ר מקלויזנבורג בעל השפע חיים, נמצאים בערב סליחות, שכל אחד יעשה חשבון, אם הוא לא עובד עבודה זרה, נוטש את הגמרא בשביל עוד כמה לירות. בורח מהתפילה לפני הזמן בשביל עוד כמה לירות. אמר האדמו"ר לפני סליחות, תעשה חשבון איפה אתה נמצא, אם אתה לא נמצא בעבודה זרה הזאת שנקראת כסף. למה?
אתה אומר, יש גמרא, אומר, רגע, אבל יש עסקים. אומר, מה אתה חושב, שאם תסגור את העסק לפני הזמן, לא תרוויח? מתלונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. מה אתה חושב, תברח מהתפילה, אז יהיה לך את תרוויח כסף? יש אנשים שבורחים בשביל שקל וחצי, כי יש, איך קוראים לזה, מתחן, נכון? המתחן זה עובד על פי זה, יפה מאוד. אז מה? מתחן שמונה, למה? ירוויחו שם שהמתחן יבוא הפקח משהו. אז מה, בשביל הפקח אתה הולך לדרד ממך? מה זה, איזה מין דבר זה? אומר אדמו"ר מקלויזנבורג. עד כאן הדברים שאומר כבוד קדושת השפע חי מקלויזנבורג. רבותיי, ביום ראשון, יום הדהילולה דה, לא מלימלך מלישאת בעזרת השם. כל מי שפה אני מבין נשאר פה בעזרת השם. רבותיי, שימו לב. לספר נועם מלימלך בסוף יש מכתב, יש שם מאמר, שנקרא נקראים איגרת הקודש. האיגרת הקודש זה מכתב של הבן של הנועם מלימלך. רבי אליעזר, הבן של נועם מלימלך, הבן שלו רב לצר, כתב מכתב. אני מקריא לכם קטע מאיגרת הקודש. אף שביטלו אנשי כנסת הגדולה יצר של עבודה זרה, אולם לא נתבטא לגמרי, כי רדיפת הממון והעושר היא עבודה זרה של ימינו. רדיפת הממון והעושר זה רדיפת עבודה זרה של ימינו. ושמעתי מגדול אחד שאמר, זה היצר הרע של עבודה זרה, אנשי כנסת הגדולה הרגו אותו. כך אומרת הגמרא במסכת יומא, שהכנסת הגדולה התכנסו והרגו את היצר של העבודה זרה. איך הם עשו? אומרת הגמרא, ונפה כגורה דאשה, מאיפה? מבית קודשי הקודשים. יצא כמו גור של אריה מבית קודשי הקודשים. אין, ביטלו אותו. אומר הרב, רב לייזר, אבנו של נועם אלימלך, אומר, לא, שמעתי מצדיק אחד. אי אפשר לבטל מלאך. עבודה זרה זה כוח שמשכנע בני אדם לעבוד עבודה זרה. אי אפשר לעבור. רק העבירו אותו תפקיד. עד עכשיו הוא היה בעבודה זרה, עכשיו העבירו אותו למה? לכסף. כסף, זה מה שהוא עבר. אומר, מלאך נשלח לשליחות, נתקו אותו מעבודה זרה, למה הוא עבר עכשיו? לכסף, זה עבודה זרה. עד כאן הדברים שכותב הספר נועם אלימלך בסוף, איגרת הקודש לבן שלו. בא הספר קדושת לוי, סליחה, בא הספר נקרא קדושת יואל, לקרוא קדושת האדמו"ר מסאטמר, וכותב שלזה התכוון הזוהר. מה הזוהר כותב? צו את אהרון ואת בניו. מה זה צו אומר הזוהר? אין צו אלא עבודה זרה. מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? מה זה צו? במקום שיש חיסרון כיס, שם צריך רזות. מה זה חיסרון כיס? שאנשים בגלל חיסרון כיס רצים אחרי הכסף, אז זה עבודה זרה שהתכוונה התורה. זה אומר את התורה צו, אין צו אלא לשון עבודה זרה. אומר הקדושה שואל, לכן כתוב צו עבודה זרה, למה? אומר רשבי, אין צו אלא במקום שיש חיסרון כיס. חמדת הממון היא עבודה זרה. שאפילו אהרון הכהן ובניו מוזרים עליה. כי בעבודה זרה מוזרים אפילו על מה? על מחשבה. ומחשבה נחשבת כמעשה, צריך להביא על זה עולה. כותב אורחות חיים להראש, ואל תשים זהב כסלך, כי זאת תחילת עבודה זרה. אם הזהב, הכסף שלך, זה הדבר העיקרי, זה תחילת עבודה זרה. אמר האדמו"ר מקלויזנבורג, זה מה שכתוב בתורה, אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. אנשים הופכים את הכסף והזהב להיות אלוהים, אומר לזה התכוונה התורה. אם אלה הדברים, בואו נראה בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, דבר נפלא. רבותיי, כולנו יודעים שכשהיה יצר הרע הזה של עבודה זרה, מה אמר מנשה לרב אשי? אתה קורא לי חבר שלך? מה החבר שלך? אומר, אתה יודע הלכות? ושאל אותו הלכה, מאיפה בוצעים את הפת? מה אמר לו? מקום שככה וככה. אמר לו, איך יכול להיות שאתה יודע כזאת הלכה ואתה רץ אחרי עבודה זרה? מה הוא ענה לו? תאמין לי, אם היית בדור שלי, אתה יודע מה היית עושה? אני הזמנתי גלימה ארוכה כדי שאני לא ירוץ לעבודה זרה. כדי שאני לא ירוץ. אתה, הוא אומר, אם היית בדור שלי, היית רץ אחרי עבודה זרה. אתה יודע מה זה עבודה זרה? אומרים לנו, רבותינו, תדע לך, היום אין עבודה זרה. אבל הריצה המטורפת אחרי כסף, שאנשים מחפשים רק להגדיל את ההון שלהם, אומר האדמו"ר מקלויזנבורג, על זה נאמר, אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם, שאנשים מבטלים תורה, ואנשים מבטלים תפילה, ואנשים מבטלים מצוות, כדי להביא הוד הון, על זה בדיוק נאמר, זה עבודה זרה של כסף. רבותיי, ישנו מדרש פליאה, ובזה בעזרת השם נסיים. שאלו תלמידיו את רבי יוסי בן קיסמא, מתי בן דוד בא? כולנו מחכים לבן דוד,
מתי בן דוד בא? שאלו התלמידים של רבי יוסי מקיסמה. אמר להם, זו תורת העולה. כך הוא ענה להם, זו תורת העולה. כל המפרשים מנסים להבין מה הוא רוצה. בא הספר קדושה סיואל, לאדמור מסתמר, ושואל שאלה, הוא אומר לו, מה השאלה הזאת בכלל? הוא אומר, אני לא מבין. כתוב בספר דניאל, סתום הדברים וחתום הספר. לא שואלים שאלות כאלה. יעקב אבינו ביקש לגלות את הקץ, מה אמרו לו? הסתלקה ממנו שכינה. אז מה אתה שואל את רבי יוסי מקיסמה? מתי מגיע בן דוד? איזה מין שאלה הזאת? כך הוא שואל. אומר הקדוש הסלוי תירוץ משלו. מה הוא אומר? היות ויש כל מיני אנשים שמספרים לך, זה משיח, הוא משיח, עוד מעט משיח בא, המשיח כבר פה, הוא תקוע שם, הכל בסדר, נכון, כל סיפורים על המשיח. אמר, תדע לך, אתה יודע מתי בא משיח? תדע לך סימן אחד. היא העולה. זו התשובה. מה העולה? כתוב במדרש בפרשת השבוע, מי זה היא העולה? העולה זה מוישה רבינו. למה הוא נקרא עולה? שנאמר, מי זאת עולה מן המדבר? אומרים חזל, זה מוישה רבינו, שנאמר, הוא משה עלה אל האלוקים. אומר המדרש, היא העולה על המוקדה, זו מלכות אדום, שעלתה את עצמה, דענו ניתה בעלת גאווה, ונידונה באש. אמר הקדוש ברוך הוא, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, אלוהי שריד לבית עשיו, כי השם דיבר. הוא אמר להם, אתם יודעים מתי יהיה? שיבוא מוישה רבינו. משה רבינו יבוא, והוא יגל אותנו, כמו שאומר אור החיים הקדוש. משה, כמו שאומר אור החיים, ראשי תיבות משה, מה שהיה, הוא שיהיה. מה שהיה, זה מה שיהיה. משה רבינו גל אותנו מצרים, אין גלתי אתכם אחרית, כראשית, כך יהיה גם לעתיד לבוא. נפלא ביותר. עד כאן תשובתו של הרב קדושה סיואל. על ספר מדרש פליאה יש פירוש שנקרא קטונת תשבץ. כותב הספר קטונת תשבץ, ובזה בעזרת השם אנחנו מתקרבים לסיום. במשנה במסכת אבות בפרק ו', בעזרת השם כולם מכירים את המשנה, אומר למה שאלו דווקא את רבי יוסי בן קיסמה את השאלה הזאת? אפשר את השאלה הזאת, אפשר לשאול, רבי יהושע בן חנניה, אותו דבר, למה שאלו אותו? אומר הקטונת תשבץ, דדאית במסכת אבות, אומר את המשנה, רבי יוסי בן קיסמה היה פעם אחת, הלך בדרך, פגש בו אדם אחד ונתן לו שלום, והחזיר לו שלום. אמר לו, רבי, מאיזה עיר אתה? אמר לו, אמרתי לו, מעיר גדולה של חכמים ושל סופרים אני. ברוך השם, מעיר גדולה. אמר לי אותו אדם, רבי, רצונך שתגור עמנו במקום פלוני, ואני אתן לך 1,000 דינרי זהב, אבנים טובות ומרגליות. אתן לך, ברוך השם, תוכל להקים ישיבות וכוללים, והכל בכל מכל כל. אמרתי לו, אם אתה נותן לי כל כסף וזהב, אבנים טובות ומרגליות, אינני דר אלא במוקום תוירו, שכן אומר דוד בתהילים, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החסף, ולא עוד אלא שבשעת פטירתו של האדם, אין מלווים לו לאדם, לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות ומרגליות, אלא תוירו מצים טובים בלבד. שואל הקטוען יש תשבט, שאלה יפה, מי אמר לך שזה לא מקום תורה? שאלת אותו איפה הוא גר? שאלת אותו איפה הוא גר? איפה אתה גר? אולי הוא גר איפה? קריאת ספר. תראה אותו איפה אתה גר? אולי קריאת ספר. עיר של תורה, מהתחלה ועד הסוף, רק תורה ומעשים טובים. הוא לא שאל אותו. אמר, אני גר במקום תורה, לא הולך לגור אצלך. אולי הוא גר במקום תורה. אומר הקטוען תשבט, אמר רבי יוסי בן קיסמה, אם הוא מציע לי לבוא גבור איתו, כי יש לו אבנים טובות ומרגליות, סימן שמה? זה לא מקום תורה. במקום תורה לא מציעים אבנים טובות ומרגליות. מה מציעים? תבוא, תגור אצלי! כל העריות שבעולם נמצאים שמה. כל הראשי ישיבות שמה. שם יש שיעורים מהבוקר עד הלילה. מה אתה מציע לי כסף? אם אתה מציע לי כסף, סימן שמה? שהכל מסחרה. זה המסחרה, הכל מסחרה. אם הכל מסחרה, אני לא בא לגור אצלך. אלה הדברים שאומר הספר קטונת תשבץ, נפלא ביותר. רבותיי, אם ככה למדנו, שהלכו לשאול דווקא את רבי יוסי בן קיסמה. למה שאלו את רבי יוסי בן קיסמה? כי הוא מה? הוא לא קשור לתורה, אמר איפה שיש כסף וזה, אבל לא קשור. שאלו אותו מתי דוד בא. מה אמר להם? זו תורת העולה. למה זו תורת העולה? אומר הספר הזה קטונת תשבץ, דבר נפלא. כתוב בגמרא, אין בן דוד בא עד מתי? עד שתכלה פרוטה מן הכיס. אומר הרב דבר נפלא, אמר רבי יוסי בן קיסמה, שאלו אותו מתי בן דוד בא, מה התשובה שהוא ענה?
שנאמר זו תורה, יהיה תורת, מה כתוב בפסוק, צו את אהרון ובניו לאמור, זו תורת העולה. מה זה קשור זו תורת העולה? אמר להם רבי יוסי בן קיסמא, יכול להיות הרבה תורה, יכול להיות הרבה מעשים טובים, יכול להיות הכל. אתה יודע מה קובע את הקדוש ברוך הוא? היא תורת העולה, שתהיה כל כולך לקדוש ברוך הוא. שתהיה עולה, שהלימוד שלך לא יהיה משלימה, לימוד ככה מרתסה. שיהיה לימוד כל כולך לקדוש ברוך הוא, הכל תורה. שבן אדם הולך הכל תורה, היא העולה על מוגדר. אתה רוצה לדעת מתי בן דוד בא? שהלימוד תורה, ודאי שלימוד תורה, איך כותב אור החיים הקדוש? אין הקדוש ברוך הוא חפץ לגאול עם הבטלים מן התורה. כך כותב אור החיים הקדוש. אתה רוצה לדעת מתי תיגאל? תיגאל רק בדבר אחד, כשילמדו תורה. ומי הגואל שלך? מוישה רבינו נותן התורה. מה שהיה הוא שיהיה. אבל תוירו, אומר רבי יוסי מקיסמא, היא העולה, עולה שעולה כולה כליל, הכל לשם שמיים, בלי שום דבר אחר. אם ככה, בעזרת השם, שמעתי ביאור מאוד יפה, הוא מבוסס על דברים שאמר האדמור מסתמר, מופיע בספר נר, נר לצדיק, ואני רוצה להוסיף על זה נדבך. אמר הנועם אלימלך, זכותו תגן עלינו, היו לה שלו בעזרת השם, ביום ראשון, שזכותו תגן עלינו, שיעלה לפני הכבוד ללמד עלינו זכות. מה כתוב שמה? כתוב בפסוק, שמוישה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ואתה לא הצלת את עמך. אמר הנועם אלימלך, והנה אנחנו בגלות המר הזה, אשר בצרותו לא צר, וגלתה שכינה עמנו, אין לנו מה לדאוג, רק על צער הגלות השכינה. אומר הנועם אלימלך שם בפרשת שמות, היות והשכינה נמצאת בגלות, שכינתה בגלותה, לא הצרה שלך צריכה להיות בראש מעייניך. מה צריך להיות בראש מעייניך? לקדוש ברוך הוא אין כיסא, לקדוש ברוך הוא אין בית. אין לו בית. מה קראנו בשבוע שעבר? תמחה את זכר המלאק. מה? כתוב, יד על כס יא מלחמה במלאק. מה זה כס? אומרים לך זה על כס ולא כיסא. יא ולא הוויה. מה חסר? היו וו א' חסר לשם. היו וו לשם השם, יא ולא הוויה, א' לכיסא. אמר החופץ חיים, לכל אדם יש כיסא, לקדוש ברוך הוא אין כיסא. על מה אתה צריך לבכות? על הצער שלך? אם יבוא משיח הכל יסתדר, אז מה אתה מקדיש את התפילות שלך? על מה? על צער השכינה, על זה צריך לבכות. על זה צריך כל הזמן להתפלל, על צער השכינה. רק מה? קשה לבכות על צער השכינה. למה? כי חסר פרוטה מן הכיס. אדם חסר לו פרוטה מן הכיס, חסר לו כסף, חסר לו שידוכים, חסר לו בריאות, חסר לו נחת. אז מה הוא מחשיב בתפילה? על מה הוא חושב? מתי? על כסף. למה הבת שלו מתחתנת? כי אין לו מה לחתן את הבת שלו. הוא צריך לתת דירה. מאיפה הוא ייתן דירה? מאיפה? יש לו בבית 5 בלות, 5 מיליון שקל. מאיפה הוא יביא? מאיפה הוא יביא? אז מה הוא חושב? אמרנו שעולם, אני רוצה לחתן את הבנות, אבל אתה יודע, אין לי כסף. אין לי כסף. אז או שתביא אחד עם כסף, או שתביא לי כסף, או שתביא אחד שלא רוצה כסף. אז הכל בסדר גמור. אז מה הוא חושב? כסף. אז על מה אדם מתפלל כל הזמן? כל הזמן. פרנסה ופרנסה ופרנסה ופרנסה. אומרת הגמרא בסנהדרין, אין בן דוד בא. אתה יודע מתי בא? שתכלה פרוטה מן הכיס. פירוש דבר, מה אמרנו כיס? מה זה? המוח מה? המוח הוא חיסרון כיס. כאן אין כיס. שתכלה הפרוטה מן הכיס, שהתפילות שלך לא יהיו רק על כסף, אלא מה? יהיה על ביאת משיח, זה יהיה התפילה שלך, עד בן דוד בא. אין בן דוד בא, עד שתכלה פרוטה מן הכיס, שהכסף לא יהיה עיקר מחשבתך, ושם תהיה מבוסס במחשבות שלך. מה יהיה המחשבה? כל הזמן תחשוב על השכינה שנמצאת בצער, צער השכינה, ובאותו רגע שתחשוב על צער השכינה, וזה הדבר שלך, ממילא תדע עד כמה הקדוש ברוך הוא נמצא בצער, אתה נמצא בצער, לך יש בית, לך יש מיטה, יש לך איפה לישון. לקדוש ברוך הוא אין בית, אין לו בית מקדש, אין לו איפה לישון. אתה קורא פרשת הקורבנות, אומר, אם היה עכשיו בית מקדש, כמה קרבת אלוקים היה לי, כמה הייתי זוכה לגדול, כמה הייתי זוכה להיות אדם גדול. מה אני אעשה? אין בית מקדש, לקדוש ברוך הוא אין כיסא לשבת. תקדיש את התפילות שלך, תתפלל לקדוש ברוך הוא, שתכלה פרוטה מן הכיס, תפסיק לחשוב על הנושא הזה. שים את הקדוש ברוך הוא בראש מעייניך, ואז תזכה לראות בן דוד במהרה בימינו, אבל צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מביט משמיים ורואה כמה כסף חילקו השבוע עם ישראל במתונס לאביונים. אתם יודעים כמה כסף חילקו? יש לכם מושג? כמה עשרות עשרות מיליוני שקלים חילקו השבוע מתנות לאביונים בפורים דפרזים ופורים דמוקפים. אנשים שפכו מיליוני דולרים
כמה מחכה לנו עוד בקמחא דפסחא, בעזרת השם. שורה אחת ברמה, נוהגים לחלק מעות חיטים לפסח. אתם יודעים כמה מחלקים? אתם יודעים כמה שווה שורה כזאת ברמו? מיליוני, עשרות מיליוני שקלים. עשרות מיליוני שקלים. דיברתי עם גזבר צדקה של מישהו, אמר לי, הוא נתן השנה 3 מיליון שקל מתונס לאביונים. 3 מיליון שקל, אדם אחד נתן מתונס לאביונים. אני לא רוצה להגיד את השם שלו. 3 מיליון שקל. ריבונו של עולם, הבט משמיים הוא ראה. תסתכל, ריבונו של עולם. אצל עם ישראל כסף זה לא עביד הזורת. אצל עם ישראל כסף משמש לנתינת צדקה. כסף משמש כדי להחזיק מוסדות תורה. כסף משמש כדי להחזיק כוללים. כסף משמש כדי להגדיל תורה ולהדירה. כסף משמש כדי להעמיד עניים במקומם, שיהיה להם במה לחוג את החג. ריבונו של עולם, הזהרת אותנו, צריך זהירות במקום שיש חיסרון כיס. ריבונו של עולם, לעם ישראל לא צריך לזרז אותם על חיסרון כיס. עם ישראל נטבעים ונותנים, נותנים ביד נדיבה ובנפש חפצה. יעזור הקדוש ברוך הוא שבזכות מצוות הצדקה של פורים ובזכות מצוות הצדקה של פסח נזכה ויקוים בנו ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה.